ערב טוב לכולם. אתן לכם איזה בדיחה להתחיל, לשבור את הקרח קצת. יש איזה 9 קושים הולכים במדבר, אז ראו בקבוק, אז אחד פתח, יצא כזה, איזה ענן כזה, ג'יני, אתם יודעים, אלה השדים האלה. אז הוא אומר לו, תודה ששחררת אותי מהבקבוק עד חצי המלכות, מה אתה מבקש? כל מה שתבקש אני עושה בשבילך. אז כל הקושים שם אומרים, ואנחנו גם, אומר כולכם, כן, אתם שחררתם אותי. אז הוא אומר לו, תעשה אותי לבן. אז הוא עושה ככה, נהיה לבן. השני אותו דבר, השלישי, עכשיו האחרון, הקושי העשירי, גלגל מצחוק. צוחק. אז כולם מסתכלים, לא מבינים מה קורה. הוא הגיע לשמיני, תעשה אותי לבן. הגיע לתשיעי, תעשה אותי לבן. בסוף הוא מגיע לעשירי, אומר לו, עכשיו תורך, אומר, תחזור, תחזיר את כולם להיות שחורים. לא מצחק. למה הוא צחק? צוחק מי שצוחק אחרון. או, מה זה, GPS הבאת לנו? אתה רואה איזה יופי? GPS זה דוגמה יפה לבחירה החופשית של האדם בחיים. שמעת את זה כבר גבי או לא? זה בסייעת הדשמיה התחדש. מה זאת אומרת? אדם עכשיו נגיד, הוא נוסע, נתנו לו, הרי GPS אמר לו, נתן לו דיירקשן. הוא מכוון אותו, אומר לו, תצא עוד 100 פיט, ימינה, תצא. הוא לא שם לב, התרשל, המשיך ישר, בהייווי. עכשיו, כדי לחזור לאותה נקודה, הוא צריך ללכת, לצאת, קשרים, ללכת צד שני, טראפיק, פעמים 15 דקות הוא מפסיד על הטעות הזאת. אז עכשיו, ככה זה החיים של האדם. הוא מגיע, נגיד, גיל 22, ומציעים לו שתי בחורות. אחת יפה, אבל ריקה מתוכן. אין לה עירת שמיים מספיק, הכל אצלה חפיף, היא מחפשת למסעדות, טיולים, מעילי פרווה, תכשיטים, כל היום היא משווה עם החברות שלה את היהלום, של מי יותר גדול. אין בה הרבה תועלת באחת כזאת. ויש את השנייה, חיי פשטות, מה שתיתן לה אומרת תודה, תודה בעלי, תודה, ויש לה עירת שמיים, והיא מדוחפת את בעלה ללמוד תורה. אלה שני רווקות, עכשיו יש לו בחירה את מי הוא ייקח עכשיו, אבל היא פחות יפה. הצדקת פחות יפה, בדרך כלל ככה זה הולך. ככל שהבחורה יותר יפה, יש לה יותר יצר הרע להתרחק מהשם. לכן אלה שזכו ליופי ושמרו על צניעות ויראת שמיים, מגיע להם פרס כפול. כי לפי גודל הניסיון, כך גודל השכר, לפום צער האגרה, לפי הצער, כך השכר. בכל אופן, הוא התלבט בין העושר והיופי לבין הצדיקה, ככה, והחליט ללכת עם העושר ועם היופי, והתחתן. מה באמת ה-GPS של השם יראה לו? תיקח את הצדקת, מה אתה עכשיו מתעסק בדברים שוליים? תתרכז בעיקר. אבל הוא פספס, לקח את הבחירה הלא נכונה. מה קורה באותו רגע ל-GPS? Recalculate. מחשב מחדש את כל העתיד שלו עכשיו. הכל מתחלף. נגיד, בדרך הזאת, אם היה מתחתן עם הצדקת, עכשיו הוא היה הולך לעיר מסוימת, נגיד לקווד. נגיד. בלקווד הוא היה נכנס לישיבה, כי שם כולם כמעט לומדים בישיבה. היה לו איזו דירה קטנטונת, והיה מגדל ילדים בישיבה טובה. 10 שנים אחר כך הוא היה מלמד. 30 שנה אחר כך הוא היה גדול הדור כבר. נותן דרשות בכל העולם, כן, יש לו מאות תלמידים, אם לא כותב ספרים, בסוף עד שהוא הגיע להיות שבע ומלא בתוכן, כן? וגם היא, וגם יש לו נכדים, וכולם בני תורה. רגע, בואי נגמור עם ה-GPS. אחר כך, אם היה בוחר תהי, אז גם כן עושה לו דרך, טיולים, מקסיקו, אקפולקו, פסח במיאמי, מלצרים עם פפיון, טיולים, יעלומים, ילדים ככה עם בלוריות ה-Y50, כן, עם הג'קט תלוי ככה, עם הכובע השחור כזה בפוזה של אל קפונה. גם כן באים לתפילה,
נגיד מתחיל בשמונה, מופיעים ברבע לתשע, להגיד שהיו שם כל היום מכשירים אלקטרונים, מחוברים לכל העולם, לכל התינופת, עשה ביזנס, עשה מיליונים, טייל, קנה מכוניות, בנה בתים, מגיעים שניהם לגיל 70, זה אותו בן אדם. זה אם עשה את הצומת הנכונה, זה אם פנה לפנייה לא נכונה, מפה הכל ריקלקולט. כשאדם יורה לכיוון המטרה, נאמר המטרה היא 10 קילומטר ממנו, והוא מפספס באלפית המילימטר את המטרה. זאת אומרת, הרובה סטה עכשיו ביד שלו אלפית המילימטר. מה קורה אחרי 10 קילומטר? הוא כבר מפספס את המטרה ב5 מטר. כי אלפית המילימטר בזווית, ככל שזה ממשיך יותר רחוק, הוא מתרחק יותר מהמטרה. זה האדם שלקח את הבחירה הלא נכונה בחיים, כמה שהוא יותר מושך את הבלוף, הנזק הולך וגדל. עד שהוא מגיע למצב שהוא נהיה גוי כבר. יש הרבה כאלו, תתפלאו. אתם לא יודעים, אתם שומעים אולי בחדשות מדי פעם. אבל אני לצערי הרב שומע על זה כל יום מאנשים באופן ישיר. הם בוטחים בי, אז הם מספרים לי את הסודות שלהם. יש אלפי אנשים, לפי מה שאני רואה, אז אני משער שיש טונות לצערי הרב, שהם גדלו כל החיים שלהם בחדר, יש להם סקנים ופאות, והם נראים חרדים שאתה לא תאמין, תפחד לעמוד לידם, והם חילונים גמורים, מאלף עטף, גמורים. רק הם משאירים את הצורה החיצונית, או בשביל לא לשבור לאבא את הלב, להורים, או בשביל לא להרוס לאחים שלהם את השידוכים, כי ברגע שהם ירדו מהדרך כולם נהרסים, או בגלל הילדים שלהם, שהם רואים שהילדים בישיבות, אם הוא ירד מהדרך אז הוא יצטרך להתגרש, והילדים האלה אבודים. אבל הם לא מאמינים בתורה, בכלום הם לא מאמינים. הם גדלו כמו רובוטים, הכניסו אותם לאיזה חסידות, כפו עליהם הכל, כי כך צריך. היום העולם השתנה, אנשים לא יכולים לקבל את הדעה הזאת, ככה צריך. זה לא עובד. הבן אדם הוא רוצה תשובות לשאלות, זה הנצרות, הם אומרים לך, we have to believe. בגלל זה כמעט אף נוצרי הוא לא דתי. כמה נוצרים דתיים יש בעולם? הם טובים בדיבורים, כי אין שם מה לעשות. מה צריך לעשות בנצרות? אבל נאמר נוצרי שכבר צריך לעשות משהו, קשה לו. למה? כל דבר אומרים לו, אסור לשאול למה ואיך. צריך להאמין, you have to believe. אבל אנחנו, אצלנו, התורה לא חינכה ככה, you have to believe. מה פתאום? התורה אמרה, תשאל שאלות, תחקור חקירות. סליחה, יש לי שאלה. כן. אני רוצה לחקור חקירות עכשיו. השאלה שלי זה, מי אמר שאי אפשר להיות גם יפה וגם להיות דתייה? לא אמרתי שאי אפשר. הוא בחר, אבל לא נכון. לא אמרתי שאי אפשר. אני תיארתי מצב שהוא בדרך כלל ככה עובד, אבל ברור שזה לא חייב להיות ככה. אמרתי, לא, אמרתי קודם שאחת שיפה, יש לה יותר יצר הרע להיחשל. אז ממילא הסטטיסטיקה מראה שאם ניקח 100 יפהפיות ו100 מכוערות, בדרך כלל מי מהם תיקשל יותר בצניעות, היפהפיות או המכוערות? בדרך כלל היפהפיות. היי, למה? למה תמיד זה עובד ככה? זה סטטיסטיקה. סטטיסטיקה זה game of numbers. אתה יודע שזה כמו, איך הביטוחים הרי עובדים בעולם? חשבתם פעם איך החברת ביטוח מחשבת עד הפני האחרון והם אף פעם לא מפסידים? אולי הם מפסידים בריל אסטייט, בהשקעות, אבל בביטוחים הם תמיד מרוויחים. איי, זה מת, הם צריכים לתת 100 מיליון דולר, נזקים, היה תאונה, נשרף בניין, אני יודע מה, אוריקן, לפעמים אתה שומע, הם צריכים לשלם ביליונים. ואתה אומר, וואו, ובסוף אתה רואה שהם בסוף השנה רווחיים, הכל מחושב, למה? יש להם סטטיסטיקה של 150 שנה. ככל שהסטטיסטיקה הולכת יותר שנים, זה כבר כמו, כמעט כמו מדע מדויק, הסיכוי שהם יטעו הוא קלוש. לדוגמה, הם יודעים כך וכך סטטיסטיקות יש, כך וכך אנשים חולים במחלה הזאת, כך וכך אוריקנים יש בשנה, כך וכך תאונות יש בעיר הזאת. אתם יודעים, הכל הולך פה מחושב, לפי המיקוד, איפה אתה נמצא, אתה יכול לגור בקווינס, אתה גר במונסי, מונסי אתה משלם חצי מקווינס. למה? הם כבר, איך שאתה אומר להם איפה אתה גר, הם כבר יודעים מה אחוז הגנבות של מכוניות פה ומה האחוז של שם. ולפי זה המחשב כבר אומר את המחיר. זה נקרא סטטיסטיקה. אותו דבר בחיים. רואים, אנשים שגרים בעיר כזאת, הסיכויים שלהם להיות צדיקים קלוש מאוד. זה לא שאין, יש פה ושם. אבל אלה שכבר הלכו לגור בלס וגאס,
כמה גדולי עולם יצאו ממס וגאס במאה השנה האחרונות? אפילו לא גרגיר אחד לא יצא. כן, אז כמה גדולי עולם יצאו מבני ברק? מאות. כמה גדולי עולם יצאו מלס וגאס? אפילו לא אחד. כמה גדולי עולם יצאו מתל אביב בדור הזה? בדורות הקודמים, בתחילתה של תל אביב, שהכל היה עדיין חולות, היו כמה. היום יש אחד מתל אביב שיכול להיות גדול עולם? אני מוכן לחתום על חיי שלו. למה? איך אפשר לגור במקום כזה ולהיות גדול עולם? אתה רק יורד לרחוב, אתה רואה את כל התינופת, כל העירום, כל הזוהמה, כל הכללות, כל המוזיקה, כל המסעדות הלא כשרות, כל החילולי שבת, וכן הלאה והלאה. כן, זה ברור. בקיצור, אין הפתעות. הבחירה הראשונית בדרך כלל כבר מעידה מה יהיה בסוף. וזה גם כתוב בתורה. איפה כתוב בתורה שככה זה? כתוב מגיד ראשית מאחרית. מגיד ראשית מאחרית. מה זאת אומרת? כשאתה רואה את האחרית, את הסוף, אתה יכול להגיד מה הייתה הבחירה הראשונה לפני 60 שנה. שעכשיו אתה רואה בן אדם שהנכדים שלו כולם עם גויים וגויות נשואים, ואתה לא מכיר את ההיסטוריה שלו, תהלך 60 שנה אחורה, תראה איך זה התחיל. שם התחילה הבעיה. היום אתה רואה כבר 4 דורות אחורה, קדימה. לך אחורה, תראה איפה התחילה הבעיה. זאת אומרת, לפעמים בחירה אחת בחיים, כמו שאמרת, GPS, בחירה אחת, טעות אחת, כל הדרך מתחלפת. כל הרחובות, כל הפניות, כל הקשרים, הכל. הכל משתנה. זה כבר אי אפשר להחזיר. מה זה תשובה? מה זה תשובה? זה אדם שבחר בהיי-ווי לא נכון, כביש מהיר לא נכון. עכשיו אין מוצא, הוא צריך שעות לנסוע. עבוד, הוא נוסע לכיוון ההפוך. אין, יש קירות, יש טראפיק, הוא תקוע, אין לאן לברוח. מה זה תשובה? בא איזה מנוף, מרים את המכונית שלו באוויר, סובב אותו, מעביר אותו לצד השני. זה תשובה. תתחיל מחדש. כמה ירדת? ירדת. הלכת בכיוון הנגדי 10 מייל, באה יד, מרימה אותך, שמה אותך פה נגד חוקי הטבע. לכן כתוב שהתשובה נבראה לפני בריאת העולם. תשובה זה לא דבר שתופס בגדר השכל. תארו לכם אדם לא שילם חשמל 20 שנה, היה טעות במחשב. 20 שנה הוא לא משלם. איזה יופי, השכנים מושכים ממנו קבלים, כל השכונה חוגג עליהם, עוד הוא עושה עליהם כסף. אומר, תשמע, קח ממני כמה חשמל שאתה רוצה, תן לי $200 בחודש. שתמש ב-1,000, מה אכפת לו? אומרים, איזה שכן נדיב, תראה איך הוא מחלק לנו, איש חסד, על חשבון חברת חשמל. יום אחד עובר שם איזה פקיד מחברת חשמל, מה הוא רואה? קבלים מהחלונות, קבלים מהבניין ממול. הוא אומר, מה זה פה, קורא הקביש? מהר הוא נכנס, חשכו עיניו, גנרטורים, עניינים. מהר מהר הוא קורא לבולשת, מיד חקירה קצרה בשכונה, מגלה שאדון מוישלה הוא הנדיב, משה מונטיפיורי, של המאה ה-21. לוקחים אותו למעצר, עורך דין $300,000, כן, ככה זה הולך. מי שרם מסתבך עם עורך דין, לא עלינו, זהו. העורך דין כבר גומר אותו יותר מהעונש של הבית משפט. ולכן אני לא מבין איך אנשים שהם במצוקה, הראש שלהם מפסיק לעבוד. יש אדם שעשה עבירה שהעונש המרבי עליה, נאמר, זה שנת מאסר ו-$100,000 קנס. עורך דין יעלה לו $300,000. ובסוף הוא יקבל במילא את ה-$100,000 ואת השנת מאסר. מה כבר העורך דין יעשה בשבילו? ברור, זה ככה עובד, ככה זה עובד. בקיצור, אז מה יוצא מפה? יוצא מפה דבר מאוד מעניין, שהבחירה הראשונה היא מכריעה את כל ההמשך. בואו נתקדם הלאה. ידוע שיש מצוות שהן תלויות בשכל, בתורה, ויש מצוות שהן נגד השכל. לא כל המצוות אפשר להבין בשכל. יש מצוות, אדם למשל רואה, הוא לומד בתורה, כתוב לא תרצח. לא תרצח, הוא מבין, אסור לרצוח, כן? אז זה תופס בשכל. כבד את אביך ואת אמך, מצווה הגיונית, כן? לא תגנוב, מצווה הגיונית. לא לריב, לא לדבר לשון הרע, מצווה הגיונית. זה טוב לחברה, כן? חסד, לעזור אחד לשני, זה מצווה הגיונית. הדברים שמבינים.
מה ההבדל בין המצוות ההגיוניות למצוות הלא הגיוניות? שהמצוות ההגיוניות, גם אם לא היינו מקבלים תורה, אם היו לוקחים אנשים חריפי שכל ומושיבים אותם במועצת הממשלה, מועצת העיר, נאמר שנה שלמה, שיקבעו תקנות, כל המצוות ההגיוניות של התורה, הם היו עושים אותם מעצמם, בלי השם, בלי תורה. למשל, יום מנוחה, כולם מבינים, אדם צריך מנוחה, הוא לא יכול לעבוד כל הזמן, הוא לא חמור. לכבד את ההורים, שלהורים יהיה איזה זכויות, אולי לא היו קובעים את אותם דינים בדיוק כמו בתורה, כי התורה ירדה לפרטי פרטים, אבל היו קובעים באופן כללי את אותם חוקים. לא תגנוב, כל מדינה בעולם שמה לה בחוקה, לא תגנוב. לא תרצח, לא לבגוד, זה דברים שהשכל מחייב. אבל יש מצוות שבתורה שאדם לא יכול להבין אותם. פרה אדומה, מי יכול להבין את זה? כן? כל מיני מצוות. שילוח הקן, לולב, אתרוג, סוכה, חמץ בפסח, שלא יהיה לך קצת פורר לחם בבית. זה מצוות שאף האנושות לעולם לא הייתה ממציאה כאלה מצוות. אף אדם בשר ואדם לא היה יכול לשבת יום אחד ולהמציא כאלה מצוות. מי היה ממציא לנענע לולב? את מי זה מעניין בכלל? בני אדם ימציאו כזו מצווה? מי היה ממציא שלא יהיה לך פירורי לחם בבית? את מי זה מעניין? מי היה ממציא שתעזוב את הווילה של המיליונים שלך ותשב בסוכה שקצת קר או חם? תודה רבה. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל יעבור. למי היה אכפת בשבת אם נגעת במכשיר אלקטרוני? או אם הדלקת אש? את מי זה צריך לעניין בכלל? החוקים האלה נפלו עלינו מבורא העולם. זה דברים שמעל ההיגיון שלנו, מעל ההבנה שלנו. למה אני אומר את זה? יש כאן דבר מאוד מעניין, תראו, תשימו לב טוב. למשל, כמה פעמים מצאנו בתורה שהקדוש ברוך הוא בא בטענה לאנשים שהיו חיים באותו דור על דברים שהאנשים האלה אף פעם לא הצטוו שאסור לעשות. אף פעם לא כתוב שאסור היה לעשות את מה שהם עשו. למשל, כשקין רצח את הבל, עוד הוא לא ידע שאסור לרצוח, לא? הוא לא קיבל עדיין תורה. הוא לא ראה אף פעם אדם מת, הוא לא ראה מה התוצאה שתתפוס אדם, תיתן לו כמה אגרופים, פתאום הוא סוגר את העיניים ואף פעם לא מתעורר יותר. הוא לא ראה מציאות כזאת. רב איתו, רב הוא, הרג אותו. הקדוש ברוך הוא בא אליו בטענה וכילל אותו, והניש אותו. נב ענד, שם לו ככה, הוא נענש על זה. זה דוגמה אחת. הרבה פעמים הגויים נענשו בדברים מסוימים שאף פעם לא נאמר להם שאסור לעשות את זה. למשל, דור המבול, דור הפלגה, בעלי מבול, כל מיני, על מה? על גזל. הרבה מהם בכלל לא ידעו מה יש בו. נכון שהקדוש ברוך הוא אמר את זה לאדם הראשון. 6 מתוך 7 המצוות הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון. ואחר כך, את המצווה השביעית הוא הוסיף לנוח אחר כך. עבר מן החי, זה נאמר יותר בערך 1,000+ שנה אחר כך. רואים שהקדוש ברוך הוא בא אל האדם בתלונות על דברים שהשכל מחייב. מה פירוש? אפילו חילוני שגדל בקיבוץ ומעולם לא שמע דברי תורה, דברים מסוימים שהשכל מחייב יענישו אותו עליהם, דברים שהשכל לא מחייב, אין עליו תלונה. איך אומרים? אנוס רחמנה פטרה. הוא אנוס, גדל בקיבוץ, לא לימדו אותו א' ב' ג', הוא לא ידע. הוא לא חשב שהוא עושה מעשה חמור. אבל דברים שהשכל מחייב, יענישו אותו. למשל, אשת איש. נכון שהוא לא היה בישיבה והוא אף פעם לא למד כמה זה חמור. הוא לא למד שזה המצווה הכי חמורה, העבירה הכי חמורה ביהדות, ללכת עם אישה נשואה. הוא לא למד.
אבל השכל מחייב, ריבונו של עולם. אפילו הגויים, הנוצרים בכל העולם מבינים את זה. החילונים, כך כל גוי שלו, אתאיסט, תגיד לו, do you think it's fair to go with a married woman? מי יגיד כן? אולי איזה פסיכופת, אחד ממיליון. כולם מבינים שזה דבר שהוא נגד השכל, זה לא דבר מוסרי. בלי תורה, גם אם לא הייתה ניתנת תורה, אם היה כזה דבר מושג, נכון שמוסד הנישואים אף פעם לא היה מתחיל בלי התורה. עד מתן תורה, אדם היה מכיר בחורה כמו בעלי חיים, היא מזיזה קצת הזנב, הוא מזיז קצת הזנב, ואחרי 5 דקות יש להם גורים. היום אצל החילונים זה עדיין ככה, היא באה לדיסקוטק, מזיזה קצת הזנב, הוא מזיז קצת הקרבולת, הופ! 5 דקות אחר כך הם עוברים לגור ביחד. בבוקר היא שואלת אותו, תגיד, איך אמרת, איך קוראים לך? בסדר, ככה היה העולם. שבא מוסד הנישואים, כל העולם התרשם, תראה, בניו של הקדוש ברוך הוא קיבלו תורה, ובתורה שלהם מה כתוב? שהאדם לא יכול לתפוס בחורה כמו איזה בעל חיים. לא עובד ככה. צריך לקדש אותה. כל המוסד הזה של גבר ואישה שמתחברים ביחד ובונים בית זה דבר קדוש. מה זה הרי את מקודשת לי? לא כתוב הרי אני לוקח אותך לאשתי. הרי את מקודשת לי. בזה שאני עכשיו מתייחד איתך ונותן לך איזה מתנה ואת מסכימה ואנחנו קורטים ברית, כל החיים שלנו נהפכים לקדושים. מקודשת לי. לא מיוחדת לי. מקודשת. כל מצווה שאנחנו עושים, מה הברכה? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. מה זה קידשנו? תגיד, אשר ציוונו במצוותיו לעשות כך וכך. מה זה אשר קידשנו? כי מה התורה אומרת? שהמצוות מקדשות את האדם. האדם לקח לולב, עשה ככה, התקדש קצת. שם תפילין, התקדש קצת. תשאלו, למה אני לא מרגיש את זה? אני עושה את זה כבר שנים, ואני מרגיש ככה... כמו מת כזה מבפנים. אין התלהבות. למה? בגלל כל מה שקורה מסביבך, האווירה. למה הדבר דומה? הכנסת מים רותחים לתנור. יש לך איזה קערה, מלאה במים, אני יודע, מרק, לא יודע מה. אתה מכניס את זה לתנור, מתחיל להתחמם, פשוט מוציא. מתחמם, מוציא. מכניס, מוציא. ככה מהבוקר עד הערב. אשתך מגיעה בערב, נו, מוכן האוכל? לא מוכן, תראי, קר. אותו דבר נשאר, התבלינים צפים ככה למעלה. איך זה יכול להיות? אתה מהבוקר עומד פה ליד התנור. כן, נכנס ויוצא. זה אותו דבר האדם שחי בסביבה של בלוף, של שקר, מסביבו, עוטף אותו מכל הכיוונים. הוא נכנס לשיעור תורה שעה, מרגיש שהנשמה שלו מפרפרת משמחה, 3-4 דקות אחרי הוא יוצא לרחוב, בחורות, אנשים, צפצופים, זה, הכל הולך. הכל נודף. זה כמו אדם שיש לו חורים בתחתית של המחל, הוא כל הזמן מוסיף מים. מי ששומר מצוות הוא כל הזמן מוסיף מים. אבל זה לא מספיק להוסיף מים, צריך לסגור את החורים. אתה גר בסן פרנסיסקו, אתה חייב לברוח משם. אתה גר בלס וגאס, אתה חייב לברוח משם. זה נקרא לסגור חור. אתה עובד במקום לא טוב, באים שם בחורות לא צנועות כל היום לחנות, אתה צריך לסגור את החור, לברוח משם. אז מה אתה אומר? אבל אם אני אברח משם... אז אני לא אוכל למלא הרבה מים, אלא שאני אפסיד את הפרנסה, ואני לא אוכל לקיים מצוות, וזאת תגובת שרשרת. מה התורה אמרה? זה דילמה, לא? לפעמים אדם אומר, תראה, אני חושב שיש לי עבודה לא טובה, אבל בזכות העבודה הזאת אני שולח את הילדים לישיבה. אם עכשיו יפטרו אותי, אני לא אוכל לשלוח אותם לישיבה, אני צריך לשלוח אותם לפאבליק סקול. אז יהיה יותר גרוע, ככה החשבונות שלו. נכון שכל שאלה צריך עיון, מה עדיף? אבל מה החשבון פה? התורה ענתה את התשובה. סור מרע ועשה טוב. קודם כל החיוב הוא לסור מרע. זה ראיה אחת מהתורה. מה הראיה השנייה? שאם אדם יש לו 2 בחירות עכשיו, גוי עומד לו עם אקדח בראש, אומר לו אני עכשיו רוצה לראות אותך עושה עבירה. תבחר אתה איזה מן השניים אתה רוצה. מה? לעשות דוגמה... לאכול חזיר, לקחת חזיר ולאכול אותו, מה זה? זה מצוות לא תעשה, כן? לא לאכול דבר תמה וזה, זה איסור מהתורה. או לבטל מצווה שיש לך עליה חיוב, למשל היה חול המועד סוכות, האמת חול המועד זה לא דוגמה תורה כי בימינו זה דרבנן,
אבל נגיד תפילין, אוקיי, תפילין, עכשיו אתה צריך להניח כל יום תפילין, זה מצווה מהתורה. אומר לך, מה אתה מעדיף? לא להניח היום תפילין, או לאכול את החזיר? תבחר, אבל אתה חייב לעשות את זה, אם לא אני הורג אותך. שם לך אקדח בראש, איזה מהם תצטרך לבחור? אתה אנוס. אבל גם אדם אנוס, אם הוא יכול למעט מן העבירה, למשל, אם הגוי אומר לך לעשות משהו, ואתה יודע להעמיד פנים של מתעלף, הלב, הלב, אתה נופל, אתה יודע להפוך את העיניים, יש כאלה, אתם יודעים, היה לי אחד בבסיס, מתי שהוא היה רוצה להשתחרר, תוך 5 דקות הוא אומר לי, טוב, אני צריך ללכת. פתאום הוא היה הולך, חוזר אחרי כמה דקות, העין שלו אדומה כמו דם, כאילו שפכו בפנים צבע אדום. הוא לא היה מגלה איך הוא עושה את זה. הוא היה הולך מהר לרופא, קיבלתי התקפה, הראש שלי מתפוצץ, מהר הרופא היה נבעל, מהר, מהר, להר ליחילוב, מהר לזה, מהר... הרופא לא יודע מה זה, מה הוא רואה עין כזו אדומה, הוא מקבל אלם, מי יודע, אבל יש לו שטף דם במוח. ככה הוא היה משתחרר מתי שהוא רוצה. מה זה היה בסוף? וואה, אני אגרום לצבא לפשוט את הרגל אחרי שיראו את הוידאו הזה. לא בצל, איזה בצל? בצל דו, זה יום השואה בצל, בוכים. צמח. השרף של העצים, השרף הזה שנוזל מהעצים, זה נראה כמו דבק. הוא היה לוקח טיפה מזה, מכניס את זה בתוך העין, עושה ככה כמה שניות, פתאום העין שלו הייתה, ניתנה פחד וזה. פחד מוות. לא, עובדה שהוא עשה את זה. הוא חי עדיין. חי, חי, חי ועשה 20 מיליון דולר פה. פה הוא גר בקווינס היום. זה עוד מהימים של הארץ. כן, כן, אל תדאגי. אבל עכשיו שמעתי שלאור המשבר הוא הפסיד 21. כמו כולם. יש להם מרצדס, אבל אין להם כסף לדלק. בסוף העניים שרדו. העניים שחיו מהיד לפה, לא היה להם הרבה השקעות. אמר לי, זה אחד חכם בלס וגאס, אומר לי, תראה איזה עולם מעניין. בן אדם... כן, לא, זה עוד עניין. אמר לי, זה חכם אחד מלס וגאס, אומר לי, תראה, לפני שנתיים, שהיית שואל אדם מה יש לך, בנדלן, אז ככל שהוא היה מפרט יותר כתובות, היית יודע, הוא יותר כבד ברכוש. יש לו זה ויש לו זה, והוא בונה בניין, והוא בונה וילה, והוא בונה עוד מגורים וכאן. אז כמה שהוא היה מפרט יותר, וואה, זה טייקון זה. היום, כמה שהאדם בשנתיים האחרונות הוא מפרט יותר, אתה יודע, הוא יותר בצרות. הוא יותר בצרות. פה הוא חייב 2 מיליון, פה שלו... עד כדי כך שברחו מפה חצי מהישראלים, השאירו את הבניינים באמצע הבנייה והתקשרו לבנק, אני פורש, אני כבר בארץ, ברחתי, קח את הבניין. כן, ככה עשו. כן, וגם הרבה אנשים התקשרו לליסינג קמפני, בואו קחו את האוטו לפני שלא יהיה אוטו. ויש כאלה אנשים שלא יכולים לשלם את המורגג', מה הם עושים? שורפים את הבית, חוונה, נקמה. עכשיו הבית היה כביכול עירבון. ששורפים את הבית, אז יש רק אדמה, אין בית, הפסידו איזה 300,000 דולר, כאילו, לבנות את הבית מחדש. סתם, מביימים שריפה, או שמפילים את זה, או ששמים טרמייט. נקמה, סתם רעות לב. רעות לב. נגיד, הם ניסו להגיע להסדר עם הבנק, והבנק לא נכנע, וזה, אומרים, אוקיי, אני אלמד אותם לקח. בטח שזה גזל, מה זה? ברור שזה גזל. בכלל זו שאלה, אם אתה נותן לבנק לקחת לך את הבית, והבנק לא מצליח למכור את הבית במחיר של ההלוואה שהוא נתן לך, זו שאלה אם אתה בכלל נפטרת ממנו. יכול להיות שאתה מגיע לשמיים ואתה חייב את ההפרש. על הצד שאתה נפטרת, זה שהבנק ילקח בחשבון שבמצבים כאלה יש עליות וירידות, זה לא תמיד עולה. ויש גם צד להפסיד. גם כשבנק נותן לאדם הלוואה, יש בזה צד של שותפות פה. למה? כי הבנק לוקח סיכון. אפילו שהוא לוקח, כביכול, הוא נתן לך 500,000, והוא לקח בית ששווה 1,000,000, אז הוא חושב, כמה כבר אני יכול להפסיד? הוא לא חלם שתוך שנה ירד 50%. לא חלמו כזה דבר, לא היה מעולם כזה משבר. בדרך כלל זה לוקח הרבה הרבה שנים עד שזה יורד ככה. בתים שהיו שווים 10 מיליון ירדו 2.5. ואין קונים בלס וגאס, במיאמי. דירות שהיו שוות 180, מוכרים אותן ב-15,000 דולר. עד כדי כך. 15,000 דולר, בוא תיקח, אבל הם לא מוכרים אחד-אחד. אתה צריך לבוא לקנות 100 במכה, 200 במכה. זה רק לפרויקטים, להולסל. אין לבנק עכשיו זמן להתחיל למכור דירה-דירה. אתה רוצה לקנות? יש בדירה הזו, במניין הזה, 60 דירות.
כך וכך, עושים לך חשבון בשניות, טק, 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 אתה מעביר להם את הכסף, קנית את הבניין. יש לו שאלה. כן. לא יש לי שאלה, אבל אומרים ששבוע שנוח אמרו ש... איזה תמימה את, איזה תמימה, זה בדיוק מה שהם רצו להשיג. ראית עלייך הם הצליחו לעבוד. אני אמרתי אתמול בהרצאה ואני חוזר על זה שוב, אני הייתי עכשיו בלוס אנג'לס שבוע שעבר והיה שם שני בחורים מאוד נחמדים שהסיעו אותי מהרצאה אחת לשנייה, ובדרך התחלנו לדבר והתחלנו להכיר, והתברר ששניהם חברים ושניהם גרים שם באזור של בברלי הילס, ושניהם עובדים בבנק. אחד עובד בבנק אוף אמריקה ואחד עובד בצ'ייס, שני הבנקים הכי גדולים באמריקה, כן? זה לא איזה בנק מקומי. ושם בבנקים האלה יש את כל הכסף הגדול של כל השכים וכל אלו. אז אמרתי לו, תגיד, אתם כל היום רואים חשבונות של אנשים, כל רגע בא, אתה נכנס, רואה כמה הבלנס. אתם הרבה, הם שנים עובדים בבנק. ירדו, הבלנס של האנשים יורד, הסכום של האנשים יש בחשבון יורד, או שאנשים עדיין יש להם הרבה כסף בחשבונות. אומרים לי, כמעט לא נשאר כלום. אנשים שהיה להם, דוגמה, 100 אלף דולר, ירד ל-7, 9 אלף דולר, כבר הם על הפרוטות האחרונות. הוא אומר, חוץ מאיזה שני ערבים, שכים כאלה שנראים, אנשים מאוד עשירים, שהם באים עם מכוניות ונהגים ונכנסים לבנק, והם בכלל לא עומדים בתור. יש להם חדר לחוד אלה, אלה יש להם עדיין מאות מיליוני דולרים בחשבון. אבל רוב האנשים התמוטטו. התמוטטו לגמרי, ולא רק זה, לא רק זה. הוא סיפר לי דבר מאוד מעניין, אני אומר לך, אני לומד מכל פרט כמה המצב חמור, כי איך שזה שם ככה זה פה גם, זה בכל אמריקה ככה. וזה גם ישליך על כל העולם. הוא אומר שעורכי דין, קרימינל לויירס, עושים יותר כסף עכשיו. לא, לא, תקשיבו טוב. קרימינל לויירס זה האדם שעכשיו חס וחלילה מישהו נתפס, אני יודע, על מניות, על בעיות, על גניבה, על זיוף, על פרוד. מי האדם שהוא תולע בו את כל תקוותו? בלויר שלו. הוא כבר נהיה גם הפסיכולוג שלו, הלויר שלו. כל פעם שהוא במועקה, הוא מתקשר אליו, הם מתחילים לפתח כזה יחסים של מטופל ופסיכולוג. זה האדם האחרון שאתה רוצה להקפיץ לו צ'ק. עדיף כבר שתקפיץ צ'ק לבנק, למורגג', מאשר לא תשלם לעורך דין שמחר צריך לייצג אותך במשפט. הוא אומר לי, העורכי דין, כל צ'ק שהם מפקידים חוזר. אין להם כסף לאנשים. זה רק מראה לך שהם לא רוצים בכוונה להקפיץ. אין פשוט. אין להם ברירה, הם חייבים שהוא יבוא למשפט, הם נותנים צ'ק, הם עושים חשבון עד שהוא יגלה שהצ'ק חזר, הוא כבר ייצג אותי בהתחלה, עד שנראה מה יהיה. נראה מה יהיה. אז מה עורכי דין עכשיו עושים? אומרים, תנו 20% הנחה, אנחנו נותנים לכם 20% הנחה, אם תשלמו לנו במזומן מראש, לפני שהולכים לבית משפט. 20% אוף, זה לא, 20% אוף זה המון כסף, מדובר פה על 300 אלף דולר לקייס. הוא מוריד לך עכשיו 60 אלף דולר, תן לי מזומן. מאיפה הוא יביא לו כזה סכומים? לך, תביא מהדוד, זה מה שקורה פה עכשיו. תארו לכם מה זה. פעם היה איזה רב, תפסו אותו על עלילות דם. אתם יודעים, הנוצרים היו מעלילים על היהודים, שהם לוקחים נוצרים, שוחטים אותם, ואת הדם שלהם שמים במצות. מי יודע איזה טיפש המציא את הסיפור הזה, אבל ככה זה השתרש. באנטישמיות הנוצרית, יש הרבה סיפורים כאלה. שמו איזה רב במעצר. מי מינו לו עורך דין? יהודי משומד, כופר. הלך לאוניברסיטה, כמו גוי הוא נראה, בלי כיפה, בלי כלום. אז הוא בא לייצג אותו. היהודי הזה, הרב, לא מרים את הראש להסתכל בו פעם אחת. הוא בא, פונה אליו, שקוראים לי כך וכך, אני גם, I'm also Jewish, אני גם יהודי, באתי לעזור לכבודו, הרב לא מרים את הראש. איך קוראים לך? יש לו את הניירות, הוא רוצה, לא עונה. אתה מודה באשמה? לא. יש לך מה להגיד לי? יש לך עדים? כלום, הוא לא עונה לאף שאלה. שלושה שבועות, הרי הוא מקבל כסף מהמדינה, העורך דין. גם פה, שמי שאין לו כסף לעורך דין, ממנים לו עורך דין, באופן טבעי. אז העורך דין הזה, מה אכפת לו? הוא בא, הוא לא מדבר, הוא מקבל את הכסף שלו, אז זה שהוא מייצג אותו. הוא עושה את שלו. אבל היהודי לא פותח. יום לפני המשפט, היהודי, העורך דין הזה, כבר איבד את הסבלנות.
אומר לו, סליחה כבוד הרב, עם כל הכבוד, אני לא מבין אותך, מה זה פה? מה, אתה מתאבד? למה אתה לא מדבר? אני מנסה להציל אותך, אני לא אוהב שלך. אומר לו הרב, כתוב בתורה שאסור להסתכל בפניו של אדם רשע. אז העורך דין אומר לו, ואני רשע? אומר לו, אתה אבא של הרשעים. אומר לו, למה? אומר, אתה הולך לבית משפט של חוקי הגויים, מצפצף על התורה, על תורת ישראל, מצפצף על הקדוש ברוך הוא, כפוי טובה, אוכל שרצים, אוכל כל מיני נבלות וטרפות, עושה עבירות עם נשים, מחלל שבת, לא מניח תפילין, לעולם אתה לא מתפלל כמו בן אדם. אתה שואל אותי אם אתה רשע? איך אני יכול שאתה תייצג אותי? מעדיף אני לבוא לגובה הראיות לבד, מאשר שאחד כמוך ייצג אותי. ככה עונה לו. אז העורך דין ההוא קיבל הלם, אף אחד לא נתן לו כזו מנה אחת אפיים, אז הוא שתק והלך, פגוע, פבל וחפוי ראש. למחרת במשפט, השופט שואל את התביעה, העורך דין של התביעה, שיגיד מה יש לו. אז הוא מגיע, הוא אומר, יש לנו ככה וככה, הוא שחט את הילד באכזריות, ואת הדם שלו שחטו לתוך הבצק. כולם הגויים שם ככה, זועמים. עכשיו הוא אומר לעורך דין שלו, מה כבודו יש לו להגיד, opening statement, מה נאום הפתיחה שלך? אומר, כבוד השופט, אין לי הרבה מה להגיד. אני כבר 3 שבועות מנסה לפתח קשר עם מרשי, והוא עד לאתמול, שעה האחרונה שדיברנו, הוא לא דיבר איתי עד עכשיו מילה אחת. כל יום באתי אליו למעצר, דיברתי, ניסיתי במשך שעה לדובב אותו, הוא לא ענה לי מילה אחת. אתמול כבר התחלתי לצעוק, למה אתה לא מדבר? מה, אתה רוצה להתאבד? מה קורה פה? אז הוא יכול היה להגיד לי, כואב לי הצוואר, התייאשתי, אני לא מרגיש טוב, הגרון, מה, מציל לי איזה שקר. מה הוא אומר לי? אני האדם היחיד שיכול לגאול אותו, אין לו מישהו שיגן עליו, אני מאותי מינו, לכאורה החיים שלו תלויים בי. מה הוא אומר לי אתמול? כתוב בתורה שאסור להסתכל בפניו של אדם רשע. ואני, לפי חוקי התורה, הוא צודק, אני רשע. כל מה שכתוב כאן בספר של בורא עולם, אני עושה הפוך. אז הוא אמר לי כזה דבר בפנים, ביודעין שאני יכול להתנקם בו היום ולקבור אותו ולהוציא אותו להורג. אדם כזה יכול לשחוט ילד ולאכול את הדם שלו, כבוד השופט? קיבלו הלם שם כולם, לא עברו כמה שעות, התביעה התחילה להתלחש, ראו שיהיה להם תגובה שלילית על זה, ביטלו את כל הצ'ארג'ס נגדו. היה עוד מעשה דומה, עוד מעשה דומה, לא, הוא הסיר אותו בגלל שהוא עשה מעשה גדול, שהוא הודה בפומבי שהוא רשע. זה בגלל שהוא עשה את המעשה הזה, איך אומרים, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. יש לזה משקל גדול, זה לא פשוט לבוא ולבזות את עצמך בשביל להציל מישהו שאתמול גידף אותך. אחד שמגדף אותך, בדרך כלל אתה רוצה להתנקם בו. הוא בא והשפיל את עצמו כדי להציל אותו, וגם יצא מזה שהוא עשה חשבון נפש. היה עוד מעשה דומה שחשדו באיזה רב אחד שהוא גנב. אז בא איזה אחד ואמר שם, כבוד השופט, היהודי הזה, שהוא שולח מכתב בעצמו, הוא הולך ושם את זה בתיבת דואר של מישהו, הוא קורא הבול, שהדואר, שירות הדואר לא יפסיד, הוא קורא הבול, בגלל שהוא הלך בעצמו ושם את המכתב. אחד כזה יכול לגנוב, אז השופט התחיל לצחוק, הוא אומר, מה זה פה, בדיחה? אתה מאמין לשטויות האלה? אז הוא אומר לו, עורך דין לשופט, כבוד השופט, אם אני מאמין או לא, אני באמת לא יודע. אבל דבר אחד בטוח, עליי ועליך לא מספרים ברחוב כאלה סיפורים. אין אשן בלי אש, לטוב ולרע. יש אשן, מישהו שם עושה מנגל. או שבית נשרף, תלוי. סליחה, אני רוצה גם להגיד לך משהו לא פלמי. אין בני ג'ויזי, באיזה בכנסת חב"ד, גם אמרו אחד שהיה באיזה מקום, שהגויים חשבים, שכמו שעל אדם על המצע, שליהודים יש להם הורנס. כן, כן, לא, נכון, אני מכיר מישהו שהיה בטקסס וחיפשו את הקרניים על ראשו. קרניים, באמת. ממש ככה, ככה הם מלמדים אותם, אבל... זה בסדר, הבורות, הבורות חוגגת. פעם היה עוד מעשה, עוד פעם עלילת דם, תראו, היו הרבה עלילות דם.
הייתה עלילת דם שמאשימים גם כן רב על זה ששחט ילד. אותו דבר. לא בשביל מצות, סתם שהרג אותו בגלל שהוא נוצרי. אז בתוך המשפט, העורך דין מתלבט, העורך דין רואה שאין לו, אין לו ראיות, אין לו אליבי, אין לו איך להציל אותו. העורך דין לילם. אז הרב אומר לשופט, כבוד השופט, אני מבקש בקשה אם אפשר. מה הבקשה? תביאו בקשה אישה יהודיה מהרחוב. איפה שאתם רוצים, מהשוק, מהרחוב. תמצאו מישהי דתייה יהודיה, תביאו אותה לבית המשפט. אומר לו השופט למה? אני אומר, אני רוצה להראות לכם משהו. זה ההגנה שלי, תביאו. איזה שאתם רוצים, שלא תגידו שאני בחרתי. תבחרו אתם. הלכו, תפסו איזה דתייה, אומרים לך, השופט קורא לך, בואי. היא מגיעה. אומר הרב, יש לי עוד בקשה. תביאו לי בקשה ביצה. ביצה תרנגול. הלכו למקולת, שלחו שליח, הביאו לו ביצה. אומר לגברת, בבקשה, תבשלי לי את הביצה הזאת. קחי. ביצה של תרנגולת. הוא נותן לאישה, הביאו מחוות, מביאים לה פתיליה, זה ההגנה שלו. כולם סקרנים, מהסקרנות השופט נותן לו ככה לזרום. מה עושה האישה? פותחת את הביצה לתוך איזה כוס, והיא בודקת בפנים, מסתכלת ככה, מסתכלת. שואל אותה השופט, מה את עושה? מה את מסתכלת בפנים ככה? היא אומרת, אני בודקת ששמה יש כאן איזה נקודה דם. אז אומרים לנו, אז מה עכשיו נקודה דם? היא אומרת, לא, לנו אסור לאכול דם, אנחנו היהודים. אם יש כאן נקודת דם, גמרנו, אי אפשר לאכול את זה. אומר לו השופט, כבודו ראה, הנה, ספונטני, בלי לביים. טיפת דם של תרנגול אנחנו לא אוכלים, נאכל ליטרים של דם, נשחט ילד. מה השטויות האלו? שומעים? איך אומרים, חיים והמוות ביד הלשון. בכלל, העניין הזה של הביצה, במשך מאות שנים התווכחו חכמי יוון וחכמי ישראל, מה מהביצה זה האפרוח, הלבן או הצהוב? מה אתם אומרים, מי צדק? אלה אמרו לבן, אלה אמרו צהוב. מה זה האפרוח? החלק הצהוב של הביצה או החלק הלבן? הצהוב. לא זה. גבי, לא פייר, אתה היית כבר בסרט. בסוף שפיתחו את המיקרוסקופ ראו שזה לא הצהוב ולא הלבן, לא אלה צדקו ולא אלה צדקו. יש זרעון בגודל של איזה אלפית המילימטר שברגע שהביצה מתחילה להתפתח הוא נכנס לבפנים. אז מה זה הצהוב והלבן? הקדוש ברוך הוא שם להפרוח את כל המינרלים שהוא צריך לתקופה הזאת שהוא יהיה בתוך הביצה. למה? אין לו דרך לקבל אוכל, הוא אטום בתוך שריון, מי ייתן לו אוכל? האוכל כבר נכנס יחד איתו, הוא מוקף בתוך האוכל שלו, שומעים? ויש כאלה אומרים, איך אני אביא עוד ילד עכשיו? מאיפה נאכיל אותו? שכחו שכתוב בתורה, תינוק בא לעולם ולחמו בידו. איך שנולד, יש לו סלסלה של פרנסה משל עצמו. יש הרבה אנשים אומרים, תראה, אני יש לי עכשיו ארבעה ילדים, עולה לי ישיבות, אני לא יכול, אני צריך חתן אותם, אני חייב שאשתי תעשה הפלה, אני לא יכול. מה עכשיו, היא נכנסה להיריון, טעות. אז אני אומר לו, מה הפלה? הפלה זה רצח. אז הוא כמובן, כיוון שהוא כבר החליט להפיל, אז הוא מתחיל להתווכח, מה פתאום רצח? אני אומר, בוא, אני אוכיח לך, בוא, שתי דקות, תראה מה זה הפלה. בשידור ישיר, צילמו מה התינוק עושה שמביאים לו את הסכין לראש, איך הוא בורח, בוא תראה, יש דופק כבר, מה, לא, טוב. אחרי כל זה אני אומר לו, חביבי, הפוך בדיוק, אם עכשיו יש לך ארבעה ילדים והפרנסה שלך קשה, אולי נגזר על הילד החמישי שלך להיות עשיר, הרי הפרנסה נקבעת איך תוך 40 יום שהעובר מתהווה. בסוף ה-40 יום, מהרגע שהאישה נקלטה, שהזרעון נקלט בביצית, תוך 40 יום נהיה ילד או ילדה, זכר או נקבה. ביום שנחתם מה זה, כבר קובעים לו לאדם אם יהיה חכם או טיפש, יפה או מכוער, זכר או נקבה, בריא או חולני, עשיר או עני, הכל נקבע לו, הגמרא אומרת. חוץ מצדיק או רשע. צדיק או רשע לא נאמר. למה? זה בחירה של האדם.
האדם בוחר אם ללכת לטוב או לרע, כמו שכתוב. הרי אני נותן לכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. או יש מקום את הכללה ואת הברכה שמתי לפניך, ומה כתוב? תבחר בברכה, לא בכללה. יכול לבחור בכללה. ולא תמיד זה מגיע מיד. לפעמים אדם בוחר ברע וחוגג. חוגג. למה הדבר דומה? אדם פלגמט, זרקו אותו מקומה 150 של בניין סירס בשיקגו. יש שם 150? אז עכשיו, בקומה 100, חבר שלו איציק מוציא את הראש מהחלון, צועק לו, שימי, מה עניינים? סבבה. איך קוראים לזה? סנאפלינג? אני אף, אני מרחב. בקומה 50, צועק לו אחד, שימי, מה עניינים? איזה תענוג, את כל מנהטן אני רואה. אה, לא, הוא כבר משיקגו רואה את מנהטן. קומה עשירית, מישהו שואל אותו, שימי, מה עניינים? תענוג לא נורמלי. עוד שנייה שומעים, בום, התרסק. אלה שבדרך להיוודון, בינתיים רוקדים. נוסעים באוטו, מעשנים, שימי תבורי, זוהר ארגוב, בטהובן, לא משנה, כל אחד והבלוף שלו. מה העניינים? בארץ ששואלים אדם, מה נשמע אחי? מה התשובה? חיים. חיים. הכלב גם כן חי. חיים. מה זה חיים? אלה שיש להם מאסר עולם בצינוק, שואלים אותם מה העניינים, גם הם אומרים חיים. חיים. היתוש גם כן חי. יש כאלה אומרים חיים על בטריות. אנרג'ייזר. פעם אחד המציא עליי בדיחה שאני מתחיל לתת הרצאה, הבטריות לא נגמרות. בקיצור, בוא, הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור. שמעתם פעם על הרב אלבז? הרב אלבז שהיה ילד, טוב, לפני שאני אספר לכם על הילדות שלו, אני אספר לכם מעשה שסיפרו שאשתו של הרב קוק, היה הרב קוק שהיה רב אורתודוקסי ציוני, יש מוסד הרב קוק, יש כל, ביהדות הציונית הרבה, הרב קוק הוא אחד הדמויות המרכזיות שם. יום אחד אשתו... בעלה של הרבנית קוק? כן, לא, אבל לא אלה מטבריה, אני מדבר לפני 50 שנה, תחילת בקום המדינה ככה. אז הרבנית קוק רואה מהחלון, קבוצה של פועלים, עובדים בשדה עם מהדרים וזה, והיא רואה אחד מהם שותה קצת, מברך, הוא עומד, מתפלל, אחד מהם יותר מאחרים. אז היא רחמה עליו, ראתה שהוא קצת מבוגר גם, היא אמרה לו, אולי אתה רוצה לבוא לאכול קצת, וזה... אז הוא היה יהודי, עולה חדש ממרוקו. אז אמר, בסדר, אז הוא בא, ישב אצלה במטבח, נתנה לו קצת לאכול, לשתות, ככה להתרענן, לשטוף פנים, עובדים בחום הזה של הארץ. אז בסוף הם מתחילים לדבר, היא רואה שהוא עצוב, כזה חצי בוכה. אז היא אומרת לו, למה אתה במועקה? מה מפריע לך? אז הוא אמר, תראי, אנחנו הגענו עכשיו ממרוקו, שמו אותנו באיזה מעברה שם. באו, לקחו כל מיני ילדים במסעית, ואמרו שלוקחים אותם לאיזה בית ספר, ומישהו אמר לי, הבית ספר שם זה בנים ובנות ביחד, ואין שם, אין עירת שמיים שם. זה לא כמו שהיה לנו חרדים. ואני דואג עכשיו עם הילד שלי שם, אם הוא אוכל כשר, מה מלמדים אותו שם, זה מפריע לי. היו תמימים, לא יכלו ככה להתנגד. מה שקפו עליהם זה מה שהם קיבלו. איפה הבית ספר הזה, היא שואלת אותו? אז הוא אמר לה את השם, זה במקום כך וכך, קוראים לזה כך וכך, לא יודע איך להגיע לשם. אז היא אומרת לו, תגיד, אם אני אסע לשם ואני אדבר עם הילדים שלך, אני אגיד שאתה שלחת אותי ואני אבקש מהם לבוא איתי לישיבה, הם יסכימו? בטח, הם אוהבים תורה, הם שם למדו בחדר. טוב, אל תדאג, אני אטפל בזה. אני אביא אותם לישיבה, הכל יהיה בסדר. היא נסעה שם לקיבוץ, איפה שזה היה. פתאום רואים איזה דתייה מגיעה לקיבוץ, באה לבית ספר שם, איפה הילדים האלה? היא מוציאה אותם משם, הכניסה אותם בישיבה. זה הסיפור. מי היה אחד משני הילדים האלה? גדול מחזירי התשובה, הראשון שהתחיל את כל התשובה בעם ישראל, בדור הזה. מי זה? הרב ראובן אלבז, ראש ישיבת אור החיים.
אלפים הוא החזיר בתשובה, טייסים, אנשים, כל זה. לפני 25 שנה, מי ידע בכלל מה זה לחזור בתשובה? היום כבר רואים מאות של דרשנים. אז לא היה כזה דבר. מה, מי בכלל, איפה ראינו בתור ילדים בעלי תשובה? איפה, אחד במיליון? הוא הקים ישיבת אורח חיים בירושלים, והתחיל להביא כל מיני אנשים ודרשות, והוא ככה דרמטי וסוחף את הציבור. ואחריו, כולם התחילו, באו עוד כל מיני, היום אלה שכבר זקנים כבר, אז הם עוד היו כוחם במותנם, וככה זה התחיל. כל מה שהוא והתלמידים שלו הצילו עד היום, הולך לה לחשבון. על נסיעה אחת לקיבוץ, כמה שעות של מאמץ. זה מה שכתוב בגמרא, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. נו, זה התחלת הסיפור. מה הסוף של הסיפור? לפני בערך 20 שנה, קוראים לרב אלבז לסדר קידושין בחתונה. הוא עומד, הוא הרב המקדש. הקלה עם התהילים וכל הפוזות ככה וזה. ואיפה החתן? שמונה כבר. הצלם ככה מסתובב במצלמה. איפה החתן? תלפינים, הסלולר פון שלו. אז לא היה סלולר, היה בבית. ריק, לא עונה. מתקשרים לפה, מתקשרים, מחפשים אותו. לא יכולים למצוא אותו. 8:30 כבר. החתן לא הגיע לחתונה, קלה בלחץ. היה לי הרגשה רעה. שואלים איזה בחור אחד מהישיבה, תגיד, אתה יודע, הולך להשיג אותו, אתה החבר הכי טוב שלו. אומר, תשמע, יש רק עוד איזה מספר טלפון אחד שפעם השגתי אותו שם, אולי הוא שם. בוא נטלפן לשם. טלפנים למספר ההוא, הלו, הוא הרים. החתן הרים. ועכשיו הוא רחוק מהאולם בכלל, איפה שהטלפון הזה. מה? אתה לא בא לחתונה? לא, תשמע, מה לא? הרב, הרב אלבז מאיר בלחץ, איזה בושות. איזה רב קרא לו כזה דבר. הוא בא לחתונה ולא היה חתן. אז הוא, מה? מה אתה עושה חילול השם? בושות, המשפחה פה הגיעו מכל ה... כולם פה, איפה אתה? לא, חשבתי על זה, זה לא בשבילי השידוך הזה. אני לא יכול להתחתן. סליחה, תסלח לי כבוד הרב. לא, אני מבקש ממך בכל לשון של בקשה, תגיע לאולם, תגיע נדבר, תגיע נפתור את הבעיה, מה קרה? שום דבר, הוא לא משתכנע. אומר לו, כבוד הרב, אני כבר בדרך לשדה התעופה, אני עוזב את הארץ היום. הוא התלבט עד הרגע האחרון, זה הנקודה. יש הרבה אנשים שלא יודעים לקבל החלטה, שזה מגיע להיות מוחשי. כן. יש כאלה... תמצא לאחותי שידוך. תמצא, שנה שלמה, פתאום אתה מוצא לשידוך, הכל 100%, פתאום הבחור מתקשר, היא לא עונה לטלפון. בכוונה. יום, יומיים. זה מה שאני תמיד אומר לבחורים שמתבטא להם השידוכים. אל תצטער, תעשה מסיבה. זה לא היה קורה היום, זה היה קורה עוד שנתיים, שכבר היה לך שני ילדים והחיים שלך היו בפח אשפה. בקיצור, תראו דבר מאוד מעניין. הרב אלבז ידע שהסטייפלר, אבא של רב חיים קניאבסקי, לכן אני אומר לכם, הסיפור הזה הוא בערך לפני 20 שנה, גדול הדור, הוא בלוק אחד מהאולם גר. מה עושה יהודי בצרה כזאת? הוא לא יודע מה לעשות. להודיע עכשיו שהחתונה מתבטלת? הוא רץ מהר לסטייפלר. כבוד הרב, כך וכך קרה. אומר לו הרב, תגיד, מכל הבחורים שם בישיבה, יש איזה רווק שדומה לחתן? הוא אומר לו, מה זאת אומרת, כבוד הרב? אולי יש, אולי, כולם דומים, קצת זקן, שחרחרים, אולי יש. אומר לו, תגיד לבחור הזה בשמי, שאם הוא יסכים עכשיו להיכנס במקום ההוא לחופה ולהתחתן איתה, אני ערב שיהיה לו איתה שלום בית ואושר, יותר מכל אחד בארץ, אני מבטיח לו. שומעים? מהר הרב אלבז חזר לאולם, אמר, רבותיי, הייתי עכשיו אצל הסטייפלר, הוא קורא לבחורים בחדר לחוד, כך וכך הוא אמר, קפץ איזה אחד, אומר, אני מוכן לחתן איתה. לא שהיא הייתה איזה עקומה או משהו. בסדר, יש לה צורה מסכנה, אבל עדיין, מי רוצה? אומר, אבל ההורים שלי לא פה. כבר עוד מהתשע. ההורים שלי לא פה, מהר תלפן להורים שלך, אבא,
אני מתחתן. מה מתחתן? לקחת סמים? איפה אתה? לא, לא, כבוד הרב, אל תשאל, זה... בואו מהר לאולם. מה, אתם צוחקים? מה זה מצלמה? מה זה, יהודה ברקן? אם לא תרצה אותו, אולי לא תרצה אותו. רצתה אותו? מה, מצב כזה, מי לא תרצה? רצתה אותו. קודם כל זה מעיד עליו שהוא צדיק מצד אחד, שהוא מוכן לעשות כזה דבר, על סמך הברכה של הרב, זה לא פשוט. 20 שנה אחר כך, או 15 שנה אחר כך, הרב אלבס דיבר על המקרה הזה, ואמר, עקבתי אחרי הזוג הזה. איזה עושר, בלי עין הרע, איזה בית לתפארת, איזה בנים צדיקים, איזה שלום בית. לא יכול להיות, אם היו מנסים לסדר כזה שידוך, לא היו אוכלים. לא יכולים, לא יכולים. מילה של הסטייפלר. לא יאומן כי יסופר. תראו, שני חברים שלחו לו... מה זה שנסע מהארץ, מה איתו? קו אחר גם? התחתן או לא התחתן? זה אני לא יודע. את החלק הזה לא דיברו. לא מעניין. כנראה התחתן עם איזה שוודית בשוודיה. ויש לו קריס וקריסטין. כן, קריסטינה. בקיצור, שני חברים מילאו לוטו ביחד. ואמרו, אם נזכה בפרס הגדול, 6 מיליון דולר, תקעו כף, 50-50, מתחלקים חצי-חצי. אבל אתם יודעים, בארץ צריך לרשום שם אחד על הטופס. אז תופס, שם וכתובת, אז שמו את השם של אחד. הוא מחזיק את הכרטיס. הם מילו שני כרטיסים. שני כרטיסים, אחד מחזיק את זה, אחד מחזיק את זה. והוא רושם את המספרים שלו, והוא רשם את המספרים שלו, ככה שהם ידעו שאם אחד משני המספרים יזכו, הם מתחלקים 50-50, שותפות. הוא מתקשר לזה, הרובן מתקשר לשימון, שימון, ראית את המספרים של הלוטו? היה לו, לא, לא, לא. עכשיו ראיתי את המספרים, אני עמום, אני 10 פעמים בודק, זכינו, אנחנו מיליונרים. הוא ככה מתחיל לראות בטלפון, אל תצחק עליי. נשבע לך, נשבע לך. פתח את העיתון, תראה. 3 מיליון דולר כל אחד. הוא פתאום אומר לו, מה, מה אתה קופץ? חכה, מה אתה קופץ? אומר לו, מה, אנחנו שותפים, לא? אומר לו, רגע, אל תדאג, אני לא אקפח אותך, אבל מה, אתה באמת רוצה עכשיו חצי על זה ש... מה? זה התופס שלי זכה. אומר לו, בסדר, אבל מה, אז אל תהיה ככה עכשיו, נו, מה? קבענו חצי-חצי. אומר לו, תשמע, אל תעצבן אותי, אל תדאג, אני אתן לך 100,000 דולר, אבל עזוב אותי. מה, אתה צוחק עליי? חצי-חצי. אתה יודע מה, בגלל שאתה חוצפן, לא תקבל דולר. מנתק עליו. הנה חבר. הוא מנסה להתקשר, הוא לא מרים. עוד פעם, לא מרים. מכירים את אלה שהם אף פעם לא עונים לטלפון? יש כל מיני סוגי אנשים. יש אנשים רואים מספר לא מזוהה, אף פעם לא מרימים. מה זה ראיה? שחצי עולם רודף אחריהם לקבל את הגנבות חזרה. יש להם משהו להחביא. למה הם לא מרימים? לא מדבר על אנשי ציבור שמשגעים אותם 50,000 איש, אז אין להם זמן לאכול אפילו. אז כבר הם עונים למי שהם מבינים שזה חשוב. יש לי איזה ידיד, יש לו משרד. ושאתה מתקשר אליו, הוא בחור פרסי, איש עסקים, הוא אולי היחיד בעולם, ואני לא מגזים, שאפשר להתקשר אליו למרות שהוא איש מאוד עמיד, ויש לו חברה רצינית מאוד במנהטן, שאתה מתקשר, המזכירה לא שואלת מי זה, ישר מעבירה עליו את השיחה. היא לא שואלת, who is this? בקשר למה זה? Where you from? איפה אתה? היא נוזיו, חצי שעה חקירה בטלפון, וכבר, יש לה כבר קודים, את מי להעביר, את מי לא, מי רוצה כסף, מי רוצה למכור, היא יודעת כבר את מי לסנן, ומה שמתלבטת, all done, I see if is available. מתקשרים, היא לא יודעת מי זה. מרימה, גם הפקידה השנייה, השלישית, הלו, אוקיי, hold done, פתאום אומרים, הלו. אז אמרתי לו פעם, רגע של הברקה. אמרתי לו, אני מוכן להישבע שאתה אדם נקי כפיים. אין לך אויבים ואתה לא חייב לאף אחד כספים. אז הוא התחיל לחייך, אומר לי, עד יונו.
איך אתה יודע? אמרתי לו, תגיד, זה יכול להיות שמישהו יתקשר אליך וכל מי שמטלפן עם האווירת השיחה? אתה לא בורח מאף אחד. מה? מרים. אבל כל האחרים לא מרימים, למה הוא חייב להוא, חייב לזה, אלן לוד, הוא באיחור עם ההוא, אשתו, כל מיני עניינים. בקיצור, ההוא חוזר ומתקשר, מתקשר, מתקשר, שעה, שעתיים, ההוא לא מרים. מה עשה? הלך לשכן. קלפן אליו ממספר אחר, הוא מרים פתאום. היום כבר, בגלל שהעולם כזה מזופת, כל הזמן ממציאים דברים כדי להילחם ברמאים. זה מלחמה של שוטר וגנב, חתול ואכבר, כן? למשל, עשו שאפשר לחסום את המספרים כדי להקל על הגנבים, או על אלה שמטרידים, אז עשו להם שהם יוכלו להתקשר שלא ידעו מי זה, בסדר? יום אחד המציאו מכשיר, קולר איי-די. או, עכשיו אפשר לתפוס את כל הנודניקים. מה עשו? המציאו כרטיס, אתה מתקשר, זה מראה מספר אחר. אתה יכול להראות לו שאתה מתקשר אליו מהבית של אשתו. פעם אחד, אחד מתקשר אליי, אני אומר, מה הוא עושה אצלי בבית זה? מראים לו את התאמה, מה, אתה בניו יורק? לא, אחי, אני עובד עליך, יש לי איזה כרטיס, קניתי אותו ב$10, אתה מכניס במחשב איזה מספר אתה רוצה שהאדם יראה. אתה מתקשר, הוא יכול להכניס שהוא מתקשר אליי מהווייט האוס. הלו, it's Obama. אני רואה עכשיו בקולר איי-די, the president. משהו מדהים. כן, זה סתם בלוף, זה מבלבל את הבן אדם. טוב, בקיצור, הוא הלך לשכן, אז עוד היה פרימיטיבי, היה צריכים ללכת לשכן. הוא מרים. הוא אומר לו שמעון לרובן, רובן, הרגע קברת את עצמך במו ידיך. באמת, הכרטיס שלי זכה. לא שלך. ואני עמדתי להתקשר לבשר לך שאני עומד לתת לך עוד שבוע $3 מיליון. אשתי אמרה, בוא נבחן אותו. בוא נראה אם הוא היה נותן לך כמו שאתה רץ לתת לו. אם הוא ייתן לך, תיתן לו מכל הלב. ואם לא, לא ניתן לו פרוטה. ואתה גזרת את גורלך במו ידיך, פרוטה לא תראה ממני. יש לך בטעות, החליפו כרטיסים בטעות? לא החליפו כרטיסים. הוא לא ידע את הכרטיסים שזכו. הוא אמר לו, המספרים שרשומים אצלי, שהכרטיס אצלך זכה. לא אמר לו איזה מספרים. יש לו עוד שני הסטים, גם את שלו, גם את שלו. והוא עוד אין לו את הכרטיס עכשיו, מרוב ההתרגשות, הוא מדבר איתו. בסוף הוא אמר לו, המספרים שלי זכו, אתה לא תראה פרוטה, וכך היה. כן, יש שאלה בהלכה. זה מותר? יש שאלה בהלכה, אם עכשיו בן אדם עשה מסיבה, ושם, אני יודע, בקבוקי קוקה קולה, והיה בקבקים הגרלה, נגיד מכונית, דוגמה. עכשיו האורחים, באו כל אחד פותח את הכל המוזג, ואחד ידע מהגרלה, מהאורחים, הוא בודק בפקקים, פקק אחד זכה באוטו, הוא צועק, יש! זכיתי באוטו! מיד הבעל הבית קופץ מהמטבח, מה זאת אומרת זכית? זה בקבוקים שלי. אומר לו, מה פתאום שלך? אתה נתת לי את הבקבוקים. נתת את זה לאורחים. כל הקודם זוכה, מה? אני לא נותן לך את הפקק. אגרופים, מכות, משטרה. השוטרים לא יודעים מה לעשות. של כסף אנשים ישחטו אחד את השני בדור הזה. מה ההלכה? מה אתם אומרים? של הבעל הבית. אני אעזור לכם. של הבעל הבית. יש כלל, חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו. פירוש, אם עכשיו נפל ממטוס אוצר, עם מצנח, ואנשים עומדים על ההר וכולם עם המשקפת רואים ככה טבע, כמו בימי רובין הוד. ככה נוצצת עם המצנח ויש רוחות והיא הולכת ימינה ושמאלה וכל השכנים ככה עומדים במתח. איפה זה ייפול? על המזל שלהם נפל אצל השכן שנסע לפלורידה לחופשה. נפל אצלו בדשא וכולם עומדים ככה ומסתכלים. מה עשה אחד? קפץ מעל הגדר, הביא מהר עוד כמה פועלים, הרימו את זה, שם את זה אצלו בגינה. אומר, אני הראשון שתפסתי את זה, כל הקודם זוכה. מה הדין? לא. כיוון שזה פגע בקרקע של השכן, אפילו הוא לא יודע מזה, הוא עכשיו בפלורידה, בכלל הוא לא יודע שהוא נהיה מיליונר הרגע. חצרו של אדם קונה לו אפילו שלא מדעתו. מתי? כשהוא מעוניין.
לא שמראים לו רעל, מה הוא רוצה עכשיו את זה, או חס וחלילה שמים שם סמים, פתאום יבוא לו ה-FBI, יגיד לו איך, הצריכה קונה לך, אתה בעל הסמים, 20 שנה מאסר, או שבתוך פסח נפל לו תיבה מלאה בלחמים, אם חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו גם בדברים שהוא לא מעוניין, כל אחד ששונא את השני, בא זורק לו איזה כיכר לחם בפסח לדשא, גמר עליו 100 מיליון עבירות בשבוע. הוא לא יודע עכשיו, זרק לו את זה בשיחים, הוא מגיע לעולם הבא, חביבי, כל שנייה בפסח עברת שלושה איסורים מהתורה. איזה שלושה איסורים? לא ייראה לך חמץ, לא יימצא לך חמץ, זה שני לוי מהתורה, איסורים, ויש מצוות עשה, להשבית שעור מבתיכם, לדאוג שאין חמץ. כל שנייה, שלושה איסורים. 3, 6, 9, 12, כפול שבוע, תעשו לבד את החשבון. זה רק שאדם מדעתו ישיר חמץ. לא ניקה ולא ביטל. מעוניין שזה יהיה שם, אז הוא נכשל בכל כך הרבה מיליוני איסורים. אבל אם נפל לו שלא מדיעתו, או בא לו איזה פועל מהחברת טלפונים, How you doing today? נכנס לו לבית עם הנקניקיה שלו והלחם. עכשיו פירורים נופלים, היהודי מתעלף. פסח! מה עכשיו תסביר לגוי פסח? הוא לא צריך לדאוג. זה חמץ של הגוי. אין לך בעיה, כן? זה אונס, לא? מזכיר לי, אמרנו חברת טלפונים, יש איזה עורך דין אחד, הוא פתח משרד. זה היום הראשון שהוא בביזנס. ככה לבש חליפה וזה... הוא בא עכשיו, הוא יושב בדלפק, טלפונים, הכל מסודר. אומר, עכשיו בוא נראה מה הפרסומת, ישלח לי לקוחות. כמה שעות הוא יושב במשרד, מגרה את הראש, פתאום נכנס איזה מישהו. Hello, sir. Yes, ooh, Eric, have a seat. הוא יושב, ההוא. עכשיו העורך דין הזה רוצה לעשות על ה... איך אומרים? אבו עלי. Hey! Did you wire the million dollar to my account yet? העברת לי את המיליון דולר? I check my account, it's not there yet. טוב, hold on one second. Hello? Call waiting. Okay, so we're gonna do the deal. I spoke to the judge. ככה איזה 20 דקות הוא עושה לו להוא הצגה, הוא ככה מתפעל. מי יודע איזה מכה, אני הולך להרביץ עליו זה. אחרי שגמר עם קונזו, אומר, okay, sir, sorry for... The delay, אני מצטער, what can I do for you? אומר לו, אני הטכנאי מהחברה טלפונים, באתי לחבר לך את הטלפונים. אוי לנו מיום הדין, כל הבלוף שלנו. אוי לנו מיום התוכחה. כתוב שיוסף עמד, והאחים שלו עמדו לפניו, פתאום הוא הפתיע אותם, אמר להם, אני יוסף. מה כתוב בתורה? לא יכלו לענות מפניו, הם לא יכלו לצייץ, כי נבהלו מפניו. בעלה בתורה, זה לא מה שאנחנו חושבים בעלה, איזה מישהו ירק כדור, איזה רעש. בעלה פה, פירושו, זה מזעזע לך את כל עמות הסיפים. כתוב, הפקדתי עליכם בעלה. רשימה של הכללות הכי ארורות שיכולות להיות בהיסטוריה, מופיעות אחרי המילה בעלה. תקראו בפרשת בחוקותיי כמה כללות. זה נקרא, והפקדתי עליכם בעלה. אדם מבועל, אין לו רגע של מנוחה. מנוחה, בקיצור, אומר לו, אני עכשיו באתי לחבר לך את הטלפונים. איזה בלוף, התגלה כל הבלוף. אמרתי לכם מקודם, אם הגוי שם ליהודי אקדח בראש, לא סגרנו את הנקודה הזאת, שכחתם מזה כבר. מה הוא צריך לבחור? לא להניח תפילין או לאכול חזיר? לא. אסור לו לאכול חזיר. למה? התורה אומרת שאם יהודי אונסים אותו לעשות עבירה, איזה עבירה יותר חמורה? איסור לא תעשה או ביטול מצוות עשה? שהתורה אמרה לך ללכת לעשות איזה מצווה, איזה פעולה ולא עשית, ישבת לא עשית, או שהלכת ועשית עבירה בידיים. עבירה בידיים יותר חמור מלבטל מצווה. למה? זה ממש בידיים אתה עושה את העבירה. הרבה פעמים בתורה יש חילוק בין העבירה שאדם עושה בצורה ישירה לבין העבירות שאדם עושה בצורה עקיפה. זה נקרא גרמה. גרמה, גרם בנזיקין, גרמה בנפשות. אפשר להרוג בן אדם
לא על ידי שיורים לו כדור בראש או שדוקרים אותו, על ידי שזורקים איזה משהו על התקרה ונופל משם איזה לבנה והורגת אותו. אז אתה לא הרקת אותו ישירות, זה משהו שאתה עשית שגרם לו אחר כך למות. או קושרים אדם לעץ ומדליקים אש בקצה של הבית והבית מתחיל להישרף והוא לא יכול להשתחרר. אז במילא הוא ימות. אבל אני לא הרקתי אותך, אני לא שרפתי אותך, אני שרפתי את הבית. אני רק קשרתי אותך לעץ. זה נשמע קצת מגוחך, אבל יש הבדלים בעונש. עונש של הריגה בידיים, הבית דין, בית דין לפי דיני התורה, מוציא את הרוצח להורג על המקום. באים עדים, נותנים עדות עליו, מצאו שהוא השם, הורגים אותו. אם הוא הרג אותו לא בצורה ישירה, אי אפשר להוציא אותו להורג. קבל עונש רציני בשמיים, זה ברור. אבל עכשיו הבית דין אין לו כוח להרוג אותו. יכולים לשים אותו במאסר, מה שהם יחליטו לפי הגודל העבירה. אבל זה נקרא לא ישיר. בקיצור, לאכול חזיר זה איסור מהתורה, לא לאכול את זה, או לא תרצח, כן? זה איסור של לא. כל לא בתורה יש 365 איסורים כנגד מניין הגידים בגוף האדם. 365 גידים, 365 איסורים. כל לא, אדם מחויב לתת את כל ממונו כדי להימנע מביס אחד מהחזיר. אומר לו הגוי עם אקדח לראש, תאכל, אם לא אני יורה בך, ויש לו 100 מיליון דולר בבנק. אומר לגוי, הנה ה-ATM שלי, הנה הקוד, לך קח את כל ה-100 מיליון דולר, עזוב אותי. מחויב, מי יעשה את זה? זו עוד שאלה. אני אומר, מה הדין? אבל אם עכשיו הוא אומר לו, אני רוצה שלא תניח תפילין היום, זה מצוות עשה, אתה יושב, לא מניח. כמה כסף הוא מחויב לתת לו כדי לא לבטל מצוות תפילין? עד 20% מממונו, זהו. מתוך ה-100 מיליון שיש לו, הוא מציע לו עד 20 מיליון שוחד, 20%. אם הוא לא מסכים, הוא לא מחויב לתת לו יותר. שומעים? רואים שאיסור זה יותר חמור מלא לעשות מצווה, לעשות איסור בידיים. ואנחנו חוגגים באיסורים מהבוקר עד הערב באלפים. זה המציאות, שאנשים לא מבינים מה הם עושים, אז השם ירחם. בקיצור, מעשה שהיה, אישה אחת אלמנה עם ארבעה יתומים, קראה לאינסטלטור, היה לה איזו בעיה רצינית בבית, נזילות, בעיות, קירות. בא האינסטלטור, נתן הצעת מחיר, אין לה ברירה, היא חייבת לסדר את זה. אומרת לו, תשמע, אני אנסה עד סוף העבודה, כמה זמן ייקח? 5 ימים. אני אנסה לארגן את כל הכסף, ואת השאר, אם אני לא אצליח, אז תן לי שבוע. אתם יודעים איך זה בארץ. תן קצת חמצן, תן קצת זמן, קח צ'ק דחוי. הוא אומר לה, אל תדאגי, בסדר. הוא מתחיל לעבוד. כל היום הוא שומע שם טלפונים, אנשים דופקים לה בדלת, והיא מסכנה, יש לה יתומים, ובעלה נפטר, ואין להם פרנסה, והוא רואה איך הם חיים, מה הם אוכלים, והילד בוכה, עוד פעם לחם מלפני שבוע, והוא רואה מה המצב בבית, תוך כדי העבודה, אתם מכירים את זה? הלך לו החשק כבר לחייב אותה. הוא גמר בליבו, אני גומר את העבודה, אני עושה לה את העבודה הזאת בחינם, אני לא לוקח מנה כסף. אני רואה איך הם חיים, אין לו לב. מגיע מועד סיום העבודה, היא אומרת לו, טוב, תראה, זה מה שבינתיים יש לי, ואספתי קצת ולוויתי קצת וזו, קצת חסר, אבל כמעט הכל כבר יש כאן. אומר לה, גברת, יש לי גוד נוז בשבילך. מה? את לא צריכה לשלם. הנה, זה מהעירייה, יש פרויקט בעירייה עכשיו, פרויקט שיקום השכונות. את רק צריכה לחתום פה, אני מגיש את הדוח עבודה לפרויקט הזה, שולחים לי את הצ'ק, את לא צריכה לשלם פרוטה. כמובן שהוא ממציא לה את כל הסיפור הזה. אין פרויקט ואין בטיח. תחתמי פה, אל תדאגי, שלמו לי גם יותר טוב. אני מרוויח ואת מרוויחה. אוי, השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא, לעולם לא עזבת אותנו. טוב, נגמר. 20 שנה אחרי, כבר התבגר האינסטלטור הזה, איך אומרים, גדל במקנה ובצון, עכשיו הוא כבר קבלן. הוא מקבל הצעת עבודה, הוא הולך נותן אסטימט, מעריך, קיבל את העבודה. נותנים לו מקדמה, יש לו תוכנית עבודה, הוא הולך לחנות סיטונאית של חומרי בניין. מפעל ענק. לבנים, חומר, מלט, הכל מוכרים שם.
איפה זה? בפתח תקווה. מעשה אמיתי שהיה, זה קרה בארץ המקרה הזה. הוא מגיע למקום של בית חרושת הזה בפתח תקווה, הוא אומר להם, יש לכם זה, יש לו רשימה, כן, יש לכם זה, כן, יש לכם זה, הוא מתחיל לבדוק, יש שם מחירים, מסתכל, פתאום הוא רואה שהאדם הזה, המנהל שם, שהוא נתן לו את הרשימה, מה הוא צריך, עוד לפני שהוא אמר לו, כבר מתחיל להגיד לפועלים, תעמיסו לו, שים לו באוטו, יש לו עכשיו מסעית ענקית, פועלים כבר מתחילים לשים, שקיות מלט, לבנים, ברגים, מה לא? הוא צועק, מה זה? אני לא הסכמתי לקנות את זה עדיין, אני עוד בודק. עשה לי טובה, אני רק מנהל עבודה פה. מה זה? תוריד, לא, מתווכחים, אני לא משלם. אדוני, אני הייתי במשרד, אישרו לי להעמיס את המסעית, רד ממני. לך דבר איתם במשרד, אומר לי, מה זה? זה תרגיל פה? עוד 20 שנה תשלחו לי עצמדות מיליונים, אני לא אגמור איתכם. תוריד את זה, לא. הוא נכנס ללחץ, הוא כבר שמו לו טון ציוד בתוך המסעית, הפועלים, יש להם כזה סולם, רצים, מביאים. הוא מקבל אלם. אומר לו, לך דבר עם האחים, צורי ואבי, עזוב אותנו עכשיו, הם הבלבטים פה, הם למעלה במשרד. הוא נכנס פנימה בלחץ, איפה הבלבטים? הם יושבים במשרד, כן, מה אפשר לעשות בשבילך? אני באתי עם הזמנת עבודה, עוד לא אמרתי כן, לא חתמתי כלום, זה כבר אלה מעמיסים לי, מה זה פה, שיטת שיווק חדשה? היא אומרת, רק שנייה, אדוני, אני אבדוק, הפקידה. מכניסה, טק, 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 אינבויס. אדוני, כאן כתוב, הוזמן, שולם, לבצע את המשלוח. שולם. מה שולם? איזה שולם? הוא צועק. כזה דבר עוד לא קרה. תמיד אומרים, לא שולם, והוא צועק, שולם, שולם. פה הפוך, אדוני, שולם, לא שולם. רק בארץ אפשר לצעוק לא שולם, לא? ואיך אומרים, בסוף הוא יקבל את האלמנט עוד 10 שנים עם 700 מיליון אחוז ריבית. לך תגמור איתם. 1,000 שקל אחרי שנתיים נהיה מיליון שקל. אפשר לנחש מה נהיה אלה? אל תהיה גאון, גבי. בקיצור, הוא בא לה, הוא צועק, הוא אומר לו, הלו, מה זה הטריקים האלה? אומר לו, אדוני, אתה שמעת על פרויקט שיקום השכונות? העירייה שילמה הכל. 20 שנה אנחנו מחפשים אותך בנרות. איך שנכנסת, אחי, קלט אותך מהחלון. לא מאמין. הוא בא, יש לנו פה מצלמות, מיקרופונים, הכל. איך ששמענו ככה, מהר אמרתי למנג'ר להביא פה את המשלוח. צ'יק צ'ק, שולם, הכל, אנחנו מביאים לך עד הבית. מה שרק תגיד. איך הצלת אותנו אז? כמה בירחנו אותך בתור ילדים? כל כך דאגנו עכשיו, אם אמא שלי תיתן לך את הכסף, מה יישאר לנו לאוכל? גם כך היינו על הפנים. עכשיו העירייה שילמה. סע לשלום, 20 שנה אחר כך. סיפור אמיתי, אה? כן, אמיתי, אמיתי שהיה. פתח תקווה. מדהים, אה? איי, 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 איך העולם הוא גלגל. העולם הוא גלגל, you never know. פעם אחת היה איזה נכה. זה סיפור מדהים זה, וואו, מיליון דולר. הנכה הזה, הילד הזה, יש לו אבא אברך בכולל, מלמד גמרה. הוא רואה שהילד המסכן שלו, הוא לא יכול לנסוע בהסעות רגילות. יש לו כיסא גלגלים, צריך אוטו פרטי, והאברך הזה מסכן, אין לו כסף, מה? לקנות אוטו בארץ? צריך משכנתה. בקיצור, המסכן הזה הולך, חוסך דולר על דולר, מלווה, לוקח משם וזה, לווה מפה ומשם. ארגן איכשהו קצת כסף, הוא בא למגרש מכוניות משומשות. שלושה שותפים, קרישים, ראו, בא להם איזה, איך אומרים? תמים כזה. סרדין. זה מושט, קטן כזה, עוד לא התחיל לשחות. עוד לא התחיל לשחות, נפלו עליו שלושה קרישים כאלה, רעבתנים, בלי רחמים, בלי מצפון. אבל מסתבר שאחד מהם היה לו קצת מצפון. אז האחד הזה, הוא בינתיים לא שם לב שהוא קונה את האוטו בשביל ילד נכה שעומד בחוץ עם כיסא גלגלים. בא עם הילד שלו ככה, עם כיסא גלגלים. הוא רואה שהם עומדים למכור לו אוטו עם טרנסמישן, עם גיר גמור.
גיר גמור זה אלפי דולרים, כל האוטו לא שווה. לא, שמו שם כל מיני שמנים מיוחדים שהוא ייסע עוד איזה יום יומיים בלי שירגישו, ואחר כך זה גומר. אז הוא שואל את הילד, מי זה? זה אבא שלך הדתי הזה שם? אומר לו, כן. למה באתם לפה? אני לא יכול ללכת לבית ספר, תראה, אני משותק, ואני רוצה ללכת, אני רוצה, ואין לנו כסף, ואנחנו, אבא שלי מאוד התאמץ כדי שנוכל לקנות את האוטו הזה, שאני אלך ללמוד בישיבה, תורה, ואנחנו תלויים באוטו. עכשיו, הוא יודע איזה תלך באוטו. יום אחד לא תלמד אפילו. הולכים להכניס לאבא שלך 15,000 שקל נזק. אז הוא נכנס לתוך החדר, והוא רואה איך הוא מספר לו, האוטו הזה זה מציאה מהסרטים, אנחנו נלחמנו עליו, ופה וככה וזה, וכולו משופץ, ו... והוא ככה, הלב שלו נשרף מבפנים. פתאום הוא אומר לו, יצחק, אני חושב שאתה מתבלבל, אתה מדבר איתו על אוטו אחר, זה לא האוטו הזה, האוטו הזה זה האוטו עם הגיר הגמור. אלה עכשיו שני השותפים, גם עבריינים, עולם תחתון. מה? על מה אתה מדבר? לא, אני, מה, אני... מה, על איזה אוטו אתם מדברים? הוא מתחיל ככה להסתכל על הדתי, עכשיו הוא מפחד שלא יקרה פה איזה משהו, אתם יודעים. מה, לא, הוא מתבלבל, אדוני, תירגע, אל תדאג, אנחנו פה. אנחנו פה. אנחנו פה. סמוך עלינו. סמוך עלינו. סבא שלי גם היה רב. כן. איך אמרת קוראים לך? בקיצור, הוא כבר לא יכול היה לסבול את זה, התחיל לצרוק, אל תשמע להם, אל תגנה, תחזיק מהר את הכסף שלא ייקחו אותו, האוטו הזה גמור, לא ייסע אפילו 5 קילומטר. הדתי הזה אומר לו, אני מודה לך מאוד, תודה רבה שהצלת אותי, ככה מתחיל למלמל פרקי תהילים ויוצף. אלה אגרופים, שעבר עליו כיסא. אחרי שנגמר כל המרויבה, הלכו לבורר בעולם התחתון. הבורר בעולם התחתון, השכל שלו גם כן בתחתון. זה מזכיר לי פה, פעם אחת החסידים, היה להם טיש. עכשיו, מי היה בטיש? הרבי נפטר חודש לפני הטיש, אז היה לו ילד בן שנתיים, תינוק, בן שנה וחצי, בעריסה. המטפלת הביאה את הילד על הבמה, ואיזה 5,000 חסידים כולם ככה באולם, ככה מתנדנדים על הטריבונות. והילד הזה ככה, פתאום הילד התחיל לבכות. בוכה הילד, בוכה. אז פתאום אחד הגבאי עושה שקט באולם. שנייה שקט. ראיתם פעם שהרבי נכנס אצל החסידים, ועל פתאום שנייה איזה שקט נהיה? בקיצור, אחד אומר לו, תראה, היורש כנראה רואה משהו בעליונים שהוא בוכה. אז הוא אומר לו, תשמע, עד שאתה מדבר על מה שהוא רואה בעליונים, אולי תבדוק לו בתחתונים. תבדוק מה יש לו בתחתונים שהוא בוכה. לא חסרים פטים בעם ישראל. מה, אתה לא שמח? אני לא שמח שהתמונות של הרב, התמונה של המוסלמים, כן, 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 התמונות פה במסעדה, תראה, הבבא סאלי, הרב כדורי, הרב הזה, אם הם היו עומדים בקופה ואתה היית תלוי על הקיר, הייתי אוכל פה. עכשיו שאתה עומד פה בקופה והם ככה על הקיר תלויים. בקיצור, הוא קיבל אגרופים, קיבל זה, הבורר אמר, אתה צריך לשלם להם 15,000 שקל, אבל כיוון שלך הגיע שליש, כי אתה היית שליש מהעסקה, 5,000 לכל אחד. והמסכן הזה, כמובן זרקו אותו מהעסק, ומאותו רגע, החיים שלו התחילו להידרדר. כיוון שהוא התעסק עם עולם תחתון, כל מקום שהוא הולך להיות מכונאי, הוא מכונאי במקצוע, מומחה, האלה מכשילים אותו, הוא לא מקבל. 6 שנים הוא לא עובד! מעשה אמיתי שהיה בארץ. 6 שנים הוא לא מוצא עבודה, הוא מלווה מכל העולם, תלושי מזון, עזרה מהממשלה, עמידר, איפה הוא לא היה לבקש עזרה? ואשתו כל הזמן אומרת לו, אל תדאג. עכשיו הם בכלל לא דתיים, זוג חילונים, אבל אשתו היא כזאת אישה עם אמונה, אל תדאג, לא יכול להיות שתפסיד ממה שעשית, אני גאה בך, אני לא נשברת.
אפילו שאנחנו סובלים, טוב מאוד מה שעשית. ככה היא אומרת, מחזיקה, הוא מחזיק מעמד. יום אחד הוא רואה מודעה. דרוש מנהל עבודה עם ידע במכונאות לחברת אוטובוסים גדולה. הולכים לראיין את כל המכונאים שיבואו, מי שמבין, להיות אחראי על כל המכונאים של האוטובוסים. יופי של ג'וב. אבל כולם באים מאות לתפקיד. מי לא רוצה כזה עבודה בארץ, מנהל עבודה של חברה לאוטובוסים? מכרז. באים, בודקים מי אתה, מה אתה, שוותק, המלצות. כל אחד בא ומגיש, יש שם ועדה שמראיינת את המבקשי עבודה. הוא מגיע לשם, חשכו עיניו. נכונאים, אנשים, איפה אני עכשיו אקבל את העבודה פה? אחד אחד נכנס, הוא גם נכנס, הוא רואה שישה אנשים יושבים שם. זו חברה של דתיים. חברה של טיולים, של דתיים, הסעות, ירושלים, בני ברק. מלא, הוא רואה מגרש ענק, מלא באוטובוסים. איזה ג'וב, הוא רואה כבר... הוא אומר, אם זה ייפול לי הג'וב הזה, אני מתאשר, גמרנו. הוא התחיל להגיד איפה הוא עבד, פה, שם, וזה, התחילו להתגחך לו בפנים. האלה שישבו שם... מה, אתה רוצה להיות מנהל עבודה וכזה? חשבו שיבוא להם איזה מהנדס או משהו. וככה, ככה התחילו לרמוז, לעזוב, תוותר, זה לא בשבילך. אומרים לו, טוב אדוני, נתקשר אליך, צא. הוא קלע צ'יק צ'ק שתוך שתי דקות סילקו אותו, הוא כבר הבין שהוא בזבז את הזמן שלו. פתאום הוא עומד ללכת, רץ איזה מישהו, קורא לו, בוא נה, בוא, בוא, בוא נה. קוראים לך חזרה לוועדה. אומר, קוראים לי, באים לצחוק, הרצחת וגם ירשת? באים לוודא וידוי הריגה. עכשיו מה הוא אומר? טוב, קוראים לי, אני כבר פה, עולה למעלה, פתאום הוא רואה אחד עם זקן, אומר לו, עכשיו הוא כבר עם השנים, הזקן שלו ילבין. אומר לו, תגיד, אתה היית פעם עובד במגרש מכוניות ברחוב כך וכך, היית שם בעל הבית עם עוד שני שותפים? עכשיו הוא אומר, וואה, מי יודע אם זה לא בולשת פה עכשיו, מי יודע? אומר לו, כן, אני הייתי שם עובד, שותף. אומר לו, קיבלת את העבודה. מסתכל עליו, אומר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, אתה זוכר אותי? באתי עם הילד הנכה? זה הבן שלי, היום אני פה בוועדה. הרבה מינה אותי להיות אחראי על החברה הזאת. כל האחרים אנחנו לא מראיינים בכלל. הנה, תראה, לוקח את כל הניירות, שם בפח. קיבלת את העבודה, תבוא מחר בבוקר, נסכם את התנאים. ברגע הבן אדם מתאשר. פנסיות, טובות עבודה, סידר לכל הדודים שלו, לחברים עבודות, וגם חזר בתשובה. ראת את ה... אתה יודע, כבר אתה עובד עם דתיים כבר כמה שנים, משפיע. אדם לעולם לא מפסיד שעושה את רצונו של השם, רק צריך סבלנות, זה שם המשחק. צריך סבלנות, קח זמן. חלק מהניסיון זה ההשעיה, כדי לבלבל את האדם. זה מה שכתוב, אסתר אסתיר פניי מהם. הזמן קצר והמלאכה מרובה, כבר לא נשאר לי זמן, כבר הרבה זמן לא סיפרתי לכם סיפור. איי, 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 איי. טוב, נסכם בזה. נסתכם בסיפור אחרון, אולי קודם כל בדיחה, גבי, מה אתה אומר? בדיחה? תמיד בדיחה זאת. בדיחה, בשביל בדיחות אני לא בקי, אני צריך לפתוח את ספר הבדיחות. ספר החשברות, אתה יודע, פותח את ספר הזיכרון. טוב? אתה מכיר את הבדיחה הזאת, על אוסאמה בן לאדן? כן. שאלו המרוקאים שלא יודע, המרוקאי אחד, איפה הוא? הוא אמר, אוסאמה, אוסאמה. או מאמה. כן. נו, מה נספר לכם? לקוח אחד התקשר לעורך דין, אמר לו, תגיד, יש לי שלוש שאלות לשאול אותך. אמר לו, תשמע, זה 100 דולר לכל שאלה בטלפון. זה לא בדיחה, באמת מחייבים על שאלות בטלפון כסף. הם סופרים עם סטופר, לפי דקות שיחה, אתם יודעים את זה. יש עורכי דין 300 דולר לדקה, קבל מהם ייעוץ בטלפון, פה במנהטן. לא סתם כתוב בגמרא, הטוב שבעורכי דין לגיהנום.
זה נאמר על עורכי דין ועל הרופאים. אלה מוטטו את אמריקה בחמישים שנה האחרונות. מי הרס פה את הכל? העורכי דין והרופאים, והמבין יבין. לכו תבדקו למה. אין זמן לפרט עכשיו. בקיצור, הוא אומר לו, אתה לא חושב שזה מוגזם $100? אומר לו, ייתכן. אומר לו, ייתכן. הוא אומר, אולי אתה תסכים לעשות לי הנחה? הוא אומר לו, לא מסכים. נשארה לך עוד שאלה אחת. על השתי שאלות האלו כבר עשית $200. זה מה שאמרה לי, זה אחת אתמול בלילה, שהיא שמעה שבאמריקה יש חוק, באפסטייט ניו יורק, בניו יורק, שאם תופסים אותך משטרה ונותנים לך טיקטים, נגיד, על, לא יודע על מה, ואתה הולך לבית משפט ואתה יוצא זכאי על הטיקטים, עדיין אתה צריך לשלם $85 סרצ'ארג' על כל טיקט. קיבלת נגיד 4 טיקטים, יצאת $400 נזק כמעט. זכאי! זה בלי הקנה שהשופט מטיל עליך, זה רק עמלה על זה שהתעסקו בטיקטים שלך. שומעים איזה מדינה, חכמי חלם. סרצ'ארג'. רק בגלל לקבל את הכסף בחזרה. כן, סרצ'ארג'. טוב, נסכם בסיפור להיום. יש איזה זוג בארץ, 32 שנה נשואים בלי ילדים. 32 שנה. האישה התחתנה בסביבות גיל 19, 32 שנה היא כבר בת 50. כמה נשים בנות 50 שלא היה להם ילדים יכולות להיכנס להיריון, חוץ משרה אימנו? גבי, בהרצאה הבאה אל תביא אותה, היא מפריעה יותר מדי. היא יותר מדי דומיננטית. אתה מכיר את אלה בקהל שהם נהפכים למרצים? לא, אני לא יודע מה אמרתי לו הרגע. לא, רגע, היא נותנת לך הרצאות בבית גם ככה, אתה בא להגיד איזה משהו ואתה מקבל הרצאה? אנחנו נשואים 32 שנה. אני התחלתי בגיל 19. אז היא אמרה לי בעצם. אוקיי, על הכיפק. כן, מזל טוב. בסדר. לכבוד יום הנישואים אני נותן לכם סיפור של $10 מיליון. כן, שרה, גם 32. אז הקדוש ברוך הוא רצה שאת תשמעי את הסיפור הזה, תשמע טוב. 32 שנה אין להם ילדים. יש לה בחור, חבר טוב מאוד, 20 שנה עם חברים. והוא רואה כמה החרדי הזה מתפלל כל יום בדמעות לבן או לבת ולא שום דבר. יום אחד הוא הולך לאשתו, אומר לה, תשמעי, ראובן, ממש מסכן, כמה הם מתפללים, כמה ושום דבר, אין רחמים עליו. טוב, אני כבר איבדתי תקווה, הם כבר לא יהיה להם ילדים, לא יהיה להם ילדים. אז אשתו אומרת לו, חס ושלום, איך אתה מדבר? אסור לעולם לאבד תקווה. מה, אתה לא יודע שכתוב אפילו חרב מונחת על צווארו של אדם אל יתייאש מן הרחמים? אומר לה, אבל הגברת כבר בת 50, המפעל 32 שנה סגור, הרחם שלה כבר העלה חלודה, מה? אומרת, שמע, אסור להתייאש. אומר לה, את יודעת מה? כדי להראות לך שאני לא מגזים, אני מוכן לעשות עכשיו נדר, שאם היא תיכנס להיריון ויהיה להם ילד, אני סוגר את העסק שלנו ועולים לארץ ואני יושב בכולל ונהיה אברך. איך אני איתך? אומרת לו, אמן. נגמר. עוברים כמה שבועות, הוא מקבל טלפון. שמעון, אהלן שמעון, זה ראובן. כן, ראובן אחי, מה נשמע? אתה לא תאמין. הלא יאומן קרה. אשתי בהיריון. עכשיו, מה הוא ציפה לשמוע? מה הוא שומע? כן? כן? לזה הוא לא ציפה. מה זה הכן? זה אני, ראובן. כן, ראובן. הוא מגמגם ככה וזה, הוא עושה ככה לאשתו. אשתו בהיריון. אז האישה, איך אומרים, נשים דעתם קלה. היא עוד לא הבינה שהלך הביזנס. היא באה צועקת. יאה! הוא מכניס לה איזה ימני, שתקי, מה צועקת? טוב, אחרי שנרגעו וזה,
אז הוא אומר לה, טוב, מה אני אוכל את הלב? אני אלך לרב קניאבסקי, יעשה אתרת נדרים. הולך אצל גדול הדור, הוא מתיר לי את הנדר. מזל טוב, אחי, התחלפו לו הפנים, כמו זיקית. יש אנשים, הם מחליפים צבע לפי האזור. באים לחתונה חרדית, הם רבנים. באים לחתונה חילונית, תלוי איפה הם יושבים. כן. הולכים לקומדיה, הם ככה. הולכים לפה, הם ככה. כן, זיקית. מחליף צבע לפי האדמה. בקיצור, הגיע יום הלידה, יש ברית. ביום הברית, הוא עולה לבמה ומספר לאורחים עכשיו ש-20 שנה הוא מכיר אותו ואיך הוא התפלל. אתם יודעים, בברית כל אחד מדבר. רק נגמר הברית, אשתו אומרת לו, שמעון, מה עם קיום הנדר? אומר לה, לא, אני עכשיו הולך לרב קניאבסקי, ואני אומר לו שאני לא באמת האמנתי שאישה בת 50 תהיה בהיריון, לא? אז אני הולך, והוא יבטל לי את הנדר, תירגעי. היא אומרת, לא, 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 אני מעדיפה ללכת לארץ. קור את הביזנס ונלך, תהיה אברך. לא, השתגעת, מה, אני בגילי אברך, מה? הוא בא לרב קניאבסקי, הוא בטוח, הרב יגיד לו, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם. מה? אומר לו הרב קניאבסקי, אני מאוד מצטער לאכזב אותך, אבל אי אפשר לבטל את הנדר, אתה חייב לקיים אותו. אומר לו, איך יכול להיות, כבוד הרב? כולם עושים אתרת נדרים מהבוקר עד הערב. אומר לו הרב, תשמע, שאדם יהודי בצרה והציבור מתגייס לעזרתו, זה קיבל על עצמו ללמוד כך וכך דפי גמרא, זה קיבל לקרוא ספרי תהילים, זה נתן צדקה בשבילו, זה התחייב שאם הוא יבשע אז הוא יעשה כך וכך, אחד עשה נדר שאם הוא ינצל אז הוא יבנה בית כנסת, כל אחד קיבל על עצמו משהו, איזה אחת קיבלה כיסוי ראש, כל האנשים עשו דברים בשביל אותו יהודי או יהודייה. כל זה מחשבים מהרגע שהציבור התחיל לקבל קבלות, כל ראש השנה הקדוש ברוך הוא לוקח את הקבלות, מחשב, עבר או לא עבר. למה? השטן מתנגד. עדיין אין מספיק זכויות כדי לעטות את הכף. כל קבלה היא מוסיפה הרבה נקודות לקרוע את רוע הגזרה. אין לי אני ספק, אומר לו הרב, שאתה קיבלת לסגור כאן את הביזנס באמריקה, שם באמריקה, ולבוא לשבת בכל להיות אברך, ולעזוב את כל העולם הבלוף וכל זה, שאתה התאת את הכף, ובזכות זה אשתו נכנסה להיריון. עכשיו אתה תלך, תבטל את הנדר, מה יקרה? הילד ימות, מסכן. לא הגיע לו לבוא לעולם, כי למפרע הכל מתבטל. נקרא, זה מקח טעות, אתה הרמת על הקדוש ברוך הוא, מה? הוא שמע ככה, נבעל. יש כאלה לא היו נבעלים. ימות, ימות, הפפלינוס מחכים לי במפעל, מה? בקיצור, הלך להיות אברך. אז מה יצא מזה? הילד הזה עוד לפני שנולד כבר החזיר אחד בתשובה. אצל האשכנזים שנולד תינוק הם עושים שלום זכר. אז תמיד התפלאתי, הספרדים והחסידים חלק מהם עושים זוהר, קוראים זוהר על הלילה לפני, כי המלאך המוות מאוד מאוד רוצה להזיק לתינוק לילה לפני הברית. למה? הוא יודע שהתינוק הזה נכנס בבריתו של אברהם אבינו, והוא נהפך באופן רשמי ליהודי כשר. אז כל דבר שגורם ליהודים להתקרב לקדוש ברוך הוא משגע את השטן. ככה זה עובד, זה מתוכנת ככה. אז מה עושים? ברית יצחק. קוראים לזה ברית יצחק, על השם של אברהם אבינו, שנולד לו יצחק. אז ככה כתוב. אז האשכנזים, יש להם מנהג, הם עושים שלום זכר. מה זה שלום זכר? השבת הראשונה, אחרי שהתינוק נולד, הם עושים משתה. באים, עושים ברכות, כולם, בשבת, אחרי הארוחה של ערב שבת, שישי בלילה, כולם מתכנסים לאותו בית, שותים לחיים, דברי תורה, ומביאים שם את התינוק, ולמה זה? פלטי, מאיפה בא המנהג הזה? למה? זו השבת הראשונה של התינוק בעולם. עושים לו מסיבה. שבת זה גם כן ברית, אותי ביני וביניכם. מה זה שבת? שין בית תף, שבת זה שין שבת, בית ברית, תף תפילין. שבת, ברית, תפילין. מה מיוחד בשלושת המצוות האלה? בתורה נאמר, אותי ביני וביניכם, רק על השלוש מצוות האלה. אין אף מצווה שכתוב עליה אות. שבת נאמר, אותי ביני וביניכם, על ברית מילה נאמר, והיה לאות בבשר אורלתכם, ועל תפילין נאמר, והיה לאות על ידיך ולתותפות בין עיניך. אות, אות,
אות זה הבריתות שהקדוש ברוך הוא קראת עם עם ישראל. לכן זה לא סתם שבת, שימו לה, המילה שבת יש בתוכה את שלושת הבריתות, שבת, ברית תפילין. ברוך אדוני לעולם, אמן, אמן ואמן. כל טוב, תודה רבה, לילה טוב.